ההנחיות במכתב הכוונות. ומי מוודא שבאמת הכסף עובר לבנק הפועלים, לדוגמה שנתתם? אני מבקש בחוזה שהקונה ייתן צ'ק לפקודת בנק הפועלים, עבור הלוואה מספר כך וכך. ככה אני יודע שהמוכר לא ייקח את הצ'ק לבנק הפועלים וישתמש בו לאיזה משכנתה אחרת שלו, או כל מיני דברים, או אם זו משכנתה קטנה, אז אני בונה את העסקה בצורה כזאת, שלא אכפת לי לשלם תשלום ראשון למוכר, כי יש לי מספיק כסף קדימה, גם אם הוא לקח את הכסף וברח, חס וחלילה, עדיין יש לי מספיק כסף לשלם את המשכנתה, לסלק אותה, לשלם על המיסים, להשלים את העסקה ולשמור בכיס את הפיצוי המוסכם. זה מנגנונים פנימיים בחוזים שקצת קשה לי להסביר אותם במסגרת שתי הרצאות, אבל זה קיים, ועורכי הדין עושים את זה בפרקטיקה כל הזמן. כאילו, עורך דין עושה את זה, זו השאלה. כן, עורך הדין שמייצג בעסקה את המוכר, עורך הדין שמייצג את הקונה, בינם לבין עצמם, הם מגיעים להסכמה על הנוסחים. בסדר? סבבה. חברים, עוד שאלות עד פה? לא, אז בואו נמשיך. אז חבר'ה, נסח הטאבו, שוב, לא סתם התעכבתי עליו, תעודת זהות של הנכס, אנחנו נבדוק בו את הגוש, את החלקה, את השטח, קומה, מי הבעלים, האם זה יותר מאחד או פחות מאחד, כמה חלקים יש לכל אחד מהם, האם הזכות היא בעלות או האם היא חכירה, האם יש משכנתה, האם יש שיקולים, האם יש שעבודים, הכל, הכל, הכל שם. יש נכסים, כמו שאמרתי בשיעור שעבר, שהרישום לגביהם לא מתנהל בטאבו מכל מיני סיבות, נכסים חדשים, אז עדיין לא רשום בית משותף ויש חברה משכנת, יש נכסים שהם לא חדשים, אבל הזכויות רשומות במינהל מקרקעי ישראל, אז המסמך שמחליף במרכאות את נסח הטאבו, השם שלו הוא אישור זכויות, וגם שם יש את כל הפרטים ובונים את העסקה לפי אישור הזכויות. חבר'ה, אי אפשר, אני ככה לפעמים נשאל על זה, אי אפשר לעשות עסקה אם אין לי לא נסח טאבו ולא אישור זכויות. זאת אומרת, אין, זה לשים את הקרן שלי, את הכסף שלי על קרן הצבי. אין לי איך לוודא שהמוכר הוא אכן הבעלים. אני אשתף אתכם, יש במדינת ישראל בכל מיני אזורים, כל מיני נכסים, אני קורא לזה במרכאות מוזרים כאלה, ביטנים בריטים, או כל מיני דברים שאין להם רישום בשום מקום, ושהם עוברים על פי רישום. אני אומר שאני מחזיק את זה, ואין לי שום נייר שמראה שאני מחזיק את זה, חוץ מטופס ארנונה אולי שהעירייה שולחת לי, ואני מוכר את זה, ומי שמכרתי לו מוכר את זה, ואין פה אישורי זכויות, ואין פה שום דבר. הנכסים האלה כמובן עולים הרבה פחות, גם בגלל הבעיה הרישומית, ואין שום הוכחה שמראה שזה שלך מבחינה קניינית. זה אומר שבכל רגע נתון יכולה לבוא העירייה, ולפנות אותך, להגיד לך מה אתה עושה פה, מי אתה, אני רוצה להרוס את זה. אבל עדיין יש כאלה נכסים, אני לא מטפל בכאלה נכסים, אבל זה קיים, תכירו, שתדעו. בסדר? ואו אישור זכויות, או נסח טאבו. נסח טאבו, כאילו אישור זכויות גם יכול להספיק. נכון. סבבה. בסדר? נסח טאבו, אז הנה, לא, זה אישור זכויות דווקא. בואו נראה אם יש לי פה במקרה, זה נסח טאבו פתוח בשלוף. אוקיי. תראו, אני אראה לכם פה סתם דוגמה של איזשהו נסח. תראו, זה נסח סתם של, הוצאתי אותו לאיזשהו צורך, זה פחות משנה כרגע, זה נסח מרוכז. מה זה נסח מרוכז? זה נסח של כל הבניין, בסדר? אפשר לראות בו, אתם רואים, תת חלקה 7, תת חלקה 8, כל אחת מהם זה בעצם דירה. אבל מה שאני רוצה שתראו סתם, תראו את תת חלקה 9. אז אתם רואים, זו דירה בקומה השלישית, השטח שלה הוא 78 מטר, החלק שלה ברכוש המשותף הוא 8 מתוך 186, יש לה הצמדות, יש לה חנייה בשטח של 12.5 מטר, יש לה מחסן בשטח של 4 מטר 25, זה הבעלים, והנה פה למשל אתם רואים יש דירה ויש משכנתה לטובת בנק לאומי, אז יבקשו פה משכנתה של בנק לאומי, שוב אני לא רוצה יותר מדי לחפור, זה אפשר להוציא את זה, אמרתי עולה 16 שקלים, מידע פומבי, אבל כך נראה נסח טאבו, בסדר?
נחזור רגע למצגת. אז זה אישור זכויות, גם אני הראיתי אותו בשיעור שעבר, אז זה אישור זכויות של חברת אזורים, בסדר? חברת אזורים היא חברה משכנת, אז כתוב פה, זה מאוגוסט 22, יישוב באר שבע, גוש, חלקה, הפרטים של הבן אדם, יש לו משכנתה לבנק מזרחי טפחות, יש פה את כל הנתונים בעצם פחות או יותר כמו בנסח הטאבו. כן חשוב לי לומר שבניגוד לטאבו, שבו כל נסחי הטאבו נראים אותו דבר לפי פורמט מסוים, בחברות המשכנות הנוסח הוא די דומה, אבל הוא לא זהה, זה לא אותו פורמט. אז יש חברה שיהיה כתוב בתקומה, ויש חברה שלא, ויש חברה שיהיה כתוב בכיוונים, דירה שפונה לכיוונים כך וכך, ויש חברה משכנת שלא. לפעמים זה עושה לנו בעיות כאלה ואחרות לזיהוי הדירה על ידי השמאי של הבנק, פותרים את זה, זה פתיר, זה פשוט קצת יותר בירוקרטיה וקצת יותר כאב ראש למי שמטפל בעסקה, אבל זה בסדר, זאת אומרת, זה מספיק טוב לנו כמו נסח טאבו, אפשר לעבוד עם זה, אפשר להתקדם עם זה ואין בעיה, בסדר? מי מפיק את האישור זכויות? זה גם מהעירייה? חברה משכנת, לא, חברה משכנת. למשל פה חברת אזורים, יש לנו את הפרטים של חברת אזורים, פונים אליהם במייל, עם יפוי כוח מהלקוח, מסבירים מי אתה, מה אתה צריך, הם מבקשים תשלום של 73 שקלים, ושולחים לך כעבור יום, יומיים, שבוע, את אישור הזכויות, ונוהל העברת זכויות גם בדרך כלל. בסדר? אז איך אתה יודע שזה אמין, כאילו? לעומת אם זה מהמדינה, כאילו... כי חברת אזורים, אני לא אקח אישור זכויות מכל מישהו שיבוא ויגיד לי, אני חברה משכנת. אני גם אבין למה עדיין, אז תראי, אזורים זה חברה ידוע, זאת אומרת, מי שעוסק בתחום מכיר ויודע, אפרידר, עמידר, רשות מקרקעי ישראל כמובן, יש חברות שאנחנו חלמיש, יש חברות כאלה שאנחנו מכירים אותן ויודעים, דרך אגב, לפעמים אין לנו חברה משכנת ממש, אלא יש רק את משרד עורכי הדין שמייצג את היזם, שהוא בעצם זה שמפיק את המסמכים האלה, שזה קצת פחות טוב לנו מאישור זכויות, אבל גם עם זה עובדים. זאת אומרת, אם אני רואה בחוזה רכישה, שהמוכר קנה את הדירה לפני 5 שנים, אני רואה שכתוב שמשרד עורכי דין יוסי לוי ושות מייצג את היזם. ואני פונה למשרד עורכי דין יוסי לוי, והוא מפיק לי את האישור זכויות, אז אני סומך, זאת אומרת, זה בסדר, אני עובד ככה. וכמובן שתמיד עדיף לי נסח הטאבו, יותר בריא, יותר קל, יותר זריז לכולם. בסדר? אני ממשיך הלאה, עוד פעם, אני ככה רוצה לעבור במהירות, מסמכי בית משותף, אז אני הראיתי מקודם, בתחילת השיעור, איך אנחנו מזמינים אותם, ואיפה אנחנו מזמינים אותם. אני מזכיר לכם, יש לנו שם צו רישום בית משותף, יש לנו שם לפעמים תקנון, למה רק לפעמים? כי יש בחוק תקנון מצוי, ואם בעלי הזכויות בבניין לא קבעו בינם לבין עצמם מהו התקנון, יחול עליהם התקנון המצוי. אם הם לא קבעו, אם הם כן קבעו, אז יש תקנון שמצורף לתיק, ואז אני אוכל לראות תקנון, צו רישום בית משותף ותסריט. אני מזכיר לכם שבתסריט הבית המשותף אפשר יהיה לזהות את הנכס, אז הנה, זה דוגמה לתסריט בית משותף, מאוד ישן אמנם, אבל אפשר לראות פה את חדר המדרגות, תת חלקה 1, תת חלקה 4, תת חלקה 3. היום, דרך אגב, אם אני אסתכל הנה, אני אראה לכם רגע שניונת, תסריט קצת יותר עדכני, רק דקה. חשוב לי שאתם תראו, הנה. רק דקה, זה יעלה. יופי. אז הנה, תראו, זה תסריט בית משותף. אני טיפה אגלול למטה, ואני אגדיל, איפה מגדילים פה? הנה. אז תראו, אני טיפה גולה למטה, אתם יכולים לראות פה שכתוב תוכנית קומה חמישית, אתם רואים? אז זו כמובן הקומה החמישית של הבניין,
אני מחפש פה איפה הצפון, רגע. הנה, פה הסימון של הצפון, בדרך כלל הוא למעלה, אבל זה לא מחייב, אבל פה כן, הצפון כלפי מעלה. אבל הנה, סתם דוגמה, תראו תת חלקה 19, אני מגדיל אותה, שיהיה לנו יותר נוח לראות. אז היא צבועה בצבע ורוד סגול כזה, ואפשר לראות פה ממש את החלוקה לחדרים. אתם רואים, זה חדר מגורים, סלון, פינת אוכל, פה יש מטבח, מסתור כביסה, חדר שינה ראשון, חדר שינה שני, חדר שינה שלישי, ממד, חדר הורים. היום החלוקה היא ממש חלוקה מסודרת, בסדר? התסריטים כבר יותר מסודרים. אפילו רואים פה, זה בניין ספציפי שהייתי בו, שהוא באמת שפיצי כזה, הם עומדים מבחוץ מול הבניין, רואים את השפיצים האלה שרואים פה, נורא מסודר. מסמכים היום בטאבו נורא מסודרים, ואם אני אלך לתחילת או סוף המסמך, הנה, זה מה שאני רוצה שתראו, אתם רואים פה יש טבלה. אם אני אסתכל בטבלה, זה אומנם הפוך, אז קשה לראות, אבל למשל כתוב בקומה הראשונה, תת חלקה אחת, השטח שלה הוא 122 מטר ו-20 סנטימטר, יש לה הצמדה של חנייה, מסומנת ט', מסומנת י', בצבע ירוק, בשטח שלהם, והדירה הזאת היא גם תהיה בירוק, אז אם אני אחפש את תת חלקה אחת, רגע, אני אלך לקומה הראשונה, זה אמור להיות בסוף. קומה שישית, רגע, קומה רביעית, קומה שנייה, וקומה ראשונה בטח פה למעלה, רגע, או למטה, הנה. אז הנה, קומה ראשונה, אתם רואים, תת חלקה אחת, היא צבועה בירוק. וזו הדירה. כשמגיע שמאי, הוא מבקש להגיע לדירה עם תסריט הבית המשותף ולראות את זה. בסדר? אותו דבר, תת חלקה 2, תת חלקה 3, תת חלקה 4, ומי שככה הספיק לראות מקודם, יש פה גם את קומת החניות, איפה היא נעלמה לי? רגע, אולי זה היה פה. הנה, אתם רואים, זו חניה אחת, זאת עוד חניה ועוד חניה, הן מסומנות באותיות, וככה אפשר לזהות כל אחד את החניה שלו. נתקלתי לא פעם ולא פעמיים שאנשים מכנים 20 שנה לא בחניה שלהם, והם לא מודעים לזה. עד שהם באים למכור את הדירה, ואז אנחנו בודקים, ומסתבר שהם החליפו עם איזה שכן חניה. אז גם לשים לב טוב לפרטים האלה, בסדר? בואו נחזור למצגת שלנו. שאלות על התסריט הזה לפני שאני סוגר אותו? לא, מעולה. טוב, חבר'ה, תיק בניין, דיברנו עליו גם כן בתחילת השיעור, במינהל הנדסה, אפשר לראות את ההיתר המילולי, אפשר לראות את הגרמושקה, מה שחשוב לי לומר, ומעבר לזה אני לא אחזור על זה כי חבל לי על הזמן, לשים לב שהטאבו הוא רלוונטי מבחינת קניין, למי זה שייך. הטאבו לא רלוונטי בשום צורה מבחינת תכנונית. זה אומר שגם אם השטח בטאבו הוא 120 מטר, אבל בהיתר השטח הוא 100 מטר, אז מותר לי לבנות רק 100 מטר. מישהו פה בנה עם חריגת בנייה. אז צריך לבדוק גם את תיק הבניין. זו דוגמה להיתר מילולי, שוב ראינו אותה בשיעור הקודם, אז אני לא אבזבז על זה זמן, אבל כתוב פה להקים בניין בין כך וכך קומות, וזו הגרמושקה שדיברנו עליה, של בניין ישן. אני הראיתי לכם בשיעור שעבר גרמושקה של בניין חדש. מישהו זוכר? לא שאני זוכר. טוב, אז בואו נראה רגע, כי זה בכל זאת משהו שאני רוצה שתראו. שנייה. תראו, אם אני למשל הולך, עיריית פתח תקווה, תיק בניין, אני אראה לכם ככה דוגמה, רגע, יופי. אז אני עושה איתור לפי כתובת, סירי ציון,
24, יעלה לי התיק, ניכנס פנימה, ופה יהיה לי את הגרמושקה, ויהיה פה המון קבצים, כי זה בניין גדול, אבל אני כן רוצה שתראו, והנה, ככה נראית גרמושקה, זה בניין דרך אגב בין 10 בערך, אבל הנה טיפה אני אגדיל את זה שיהיה לנו יותר נוח לראות. אז תראו, אני גולה למטה, זו קומה 21, כמו שאפשר לראות פה. הצפון, הנה, אתם רואים פה הצפון פונה לשם דווקא, שמאלה. ככה סרקו את זה, ככה הכינו את התוכנית, אבל הנה, אלה המעליות, וזו דירה, וזו עוד דירה, ופה למטה יש עוד דירה, ופה למטה יש עוד דירה, ואם אני אגדיל את זה קצת, אז אתם תוכלו לראות שפה גם כן, בתוך היתר, אפשר לראות החלוקה של הדירה, אני מקווה שאתם רואים את זה, חדר שינה, ממ"ד חדר שינה, עוד חדר שינה, חדר שינה הורים, מטבח, פינת אוכל, חדר מגורים, ממש בצורה מסודרת, אוקיי? אם אני אגלול למעלה, אז יש פה מחסן שאפשר לראות, פה יש עוד מחסן, זאת אומרת, ממש הדברים רשומים, יש מידות אם אתם שמים לב לכל דבר, מה שאתם לא תראו בטאבו, אתם רואים את זה? וככה אפשר לדעת כמה כל דבר, 1.80 מטר, 1.60 מטר, לא משנה. הכל מופיע בצורה מאוד מאוד מסודרת. אני אסגור את זה, נחזור למצגת שלנו. חברים, אתם נורא שקטים היום. שאלות למישהו? לא. מה ההבדל? לי יש שאלה. כן, בבקשה. מקודם אמרת שכאילו אפשר לבדוק את ההבדל בין מה רשום בתפריט, כאילו מבחינת הגודל של הדירה, ומה יש בפועל. עכשיו, שמאי יכול לא לאשר הלוואה, בגלל חריגות ודברים כאלה? הם בדרך כלל, זה לא שהם לא מאשרים הלוואה, אבל הוא בא ואומר, אני ביקרתי בבית של 200 מטר, ובהיתר יש יותר רק ל-180 מטר. אז יש לי פה חריגת בנייה של 20 מטר, כי הוציאו פה איזה חדר החוצה, ואז בעצם מה שהוא עושה, הוא כותב ששווי הדירה עם החריגת בנייה, סתם עכשיו אני אומר, הוא 3 מיליון שקלים, ובגלל שאין היתר ל-20 מטר, הוא מעריך את הדירה רק ב2,800,000. ואז האחוז מימון שאתה תקבל, ייגזר מ2,800,000 ולא מ3 מיליון שקלים. הבנתי, זאת אומרת לפי המטר רבוע בפועל שרשום בתסריט. נכון. אני אתן לך עוד דוגמה, אם מישהו למשל פיצל דירה לשתי דירות, בלי היתר, אז השמאי יבוא ויגיד, השווי של הדירה הוא 2.5 מיליון שקל, אבל הדירה מחולקת, ואין לה היתר לחלוקה. אז עלות התאמה להיתר זה 30,000 שקל, כי זה מה שעולה לשבור את הקירות ולבנות מטבח אחד, סתם אני אומר. אז הוא כבר לא יעריך את הדירה ב2.5 מיליון, אלא ב2,470,000 שקלים. בסדר? ככה זה. זאת אומרת, זה ישפיע על המימון בסוף. נכון. אם זה דירה שהיא כולה בלי היתר, אז כנראה שאתה לא תוכל לקבל הלוואה, אבל זה מאוד יוצא דופן. סבבה. עוד מישהו רצה לשאול משהו? לא. אוקיי. טוב, חבר'ה, דיני חוזים, פה אנחנו עצרנו בשיעור שעבר, אז כמו שאמרתי מקודם, חוק החוזים חל על כל מי שחותם חוזים במדינת ישראל. חוק החוזים הוא חוק ישן, הוא משנת 1973, חוגג 50 שנה בעצם. יש פה דברים, עוד פעם, העולם היום קיים בצורה מאוד מסוימת, אני יכול להגיד לכם שאני עורך דין כבר כמעט 14 שנה, ומאז שאני התחלתי לעבוד כבר היה אינטרנט והיו מיילים והיו טלפונים חכמים, והעבודה שלנו, נגיד וואטסאפ, הנה, אתן לכם דוגמה. כשאני התחלתי לעבוד, כל מה שיש היום מבחינה טכנולוגית היה, וואטסאפ למיטב זיכרוני לא היה, או שהוא היה והוא היה מאוד בשוליים. אז כשאני התחלתי לעבוד, וואטסאפ לא היה כלי עבודה, אבל במהלך השנים הוואטסאפ נכנס, ובחלק מהמקומות הוא כמעט מחליף את המיילים גם כן, זאת אומרת, גם בין עורכי הדין, בחלק מהמקומות. למה אני אומר את זה? כי חוק החוזים מנוסח לפי מה שהיה רלוונטי לשנת 1973, בסדר?
היו שולחים הצעה, באמת היו שולחים אותה בדואר, או שולחים אותה בפקס, והצד השני היה מקבל אותה, והיה מהיר להערות, וכל המשא ומתן הזה יכול לקחת גם חודש. היום הדברים הרבה יותר מהירים כמובן, עורך הדין של המוכר מכין טיוטה, שולח אותה במייל לצד השני, שולח לו וואטסאפ, קיבלת, תעיר לי הערות, לכן הרבה מונחים שנמצאים בחוק החוזים, הם קצת פחות רלוונטיים, הם עדיין רלוונטיים ברמה המשפטית, זאת אומרת, תיק כזה שמגיע לבית משפט לתביעה, בית המשפט עדיין יבדוק מי היה המציע ומי היה המקבל, ומי ניסח את החוזה ומי הפר את החוזה, בוודאי שהוא בודק את כל זה, כל יום. אבל אנחנו, אם נסתכל על חוק החוזים, אנחנו נראה מה זה הצעה, פנייה של אדם לחברו היא בגדר הצעה, אם היא מידע על גמירות דעתו, יש פה דברים, עוד פעם, אני מפאת קוצר זמן, וגם כי זה פחות רלוונטי ליום יום שלכם, אז אני לא רוצה להאריך, אבל חוק החוזים ממש, הוא לא מדבר רק על דירות מגורים, מה שאתם רואים פה זה חוזים באופן כללי, בסדר? אז יש הצעה ויש קיבול, ויש קיבול בדרך של התנהגות, חוזה לא חייב להיחתם בדרך של חתימה, גם לחיצת יד יכולה להיות חוזה, לא במקרקעין, תשימו לב, במקרקעין, תכף נראה, יש את חובת הכתב, סעיף 8, תכף נראה את זה. אבל בגדול, אם אני עכשיו נכנס לאיזושהי חנות, ואני אומר לו שאני רוצה לקנות טלוויזיה ב10,000 שקל ולוחץ לו יד, והוא מתחייב לספק לי את הטלוויזיה תוך שבוע, והוא לא מספק לי אותה, אני יכול לתבוע אותו בעילה של הפרת חוזה. זה נכון שאם היה לי חוזה חתום וכתוב, היה לי יותר קל להתנהל ברמה המשפטית בבית משפט ולהוכיח את הטענות שלי. כי עכשיו כל מה שיש לי זה לחיצת יד, אולי יש איזה עד ששמע מה הוא אמר לי ומה הוא לא אמר לי. אבל ברמה המשפטית, חוזה לא חייב להסתיים בחתימה. גם בהתנהגות אפשר להבין שיש חוזה. דוגמה קלאסית דרך אגב, חוזה שכירות. חתמתם על חוזה שכירות לשנה, הסתיימה השנה, ובעל הדירה לא פונה אליכם ושואל אתכם אם אתם רוצים להאריך את התקופה לעוד שנה, אלא הוא פשוט פוגש אתכם, לוקח מכם 12 צ'קים, לא מחתים אתכם על שום דבר, וממשיך להפקיד מדי חודש את הצ'קים שלכם, ואתם לא אומרים כלום, כי אתם גרים בדירה וטוב לכם. אם אתם תרצו לקום וללכת אחרי עוד 4 חודשים, ותגידו לו, אין לנו חוזה, אני פשוט הייתי פה ככה סתם, אחרי שנגמר החוזה, ואני עכשיו קם והולך. הוא בהחלט יוכל לתבוע אתכם ולהגיד, בדרך של התנהגות, אפשר לראות שהארכנו את החוזה לעוד שנה. נתתם לי 12 צ'קים, ולכן אם אתם רוצים לקום ולעזוב, או שתמצאו סוחר במקומכם, או שתיתנו לי התראה של 90 ימים, צריך לראות מה החוזה הקודם קובע. אבל זה לא שכל אחד עושה מה שהוא רוצה. בסדר? שאלה, הבנתי שסיכומים במייל תופסים משפטית, ובוואטסאפ לא. שמה עוד פעם? שמה? שמה שמסכמים במייל משפטית, כאילו זה תופס, ובוואטסאפ לא. לא מכיר שום הבדל בין מייל לוואטסאפ ברמה הזאת, לא ידוע לי. תודה. מלי, רצית לשאול משהו? כן, האמת, לא רציתי לשאול, רק רציתי להגיד שמזכיר לי שאני כבר, בלי חוזה נראה לי 5 שנים, ואני יודעת שהחוזה הישן תקף, ואנחנו לא נפגשים ולא שום דבר, אני ובעל הבית שלי. איך את משלמת לו, בהעברה בנקאית פשוט? כן. הבנתי. זה מה שאני... אז כן, אבל דרך אגב, עצה חברית, אמנם השיעור לא עוסק בזה, אבל קשה לי לא להעיר על זה, כי אני לפעמים נתקל בזה. תראי, אני לא מכיר אותך אישית, ובטח לא את בעל הבית שלך. ויכול להיות שגם את וגם הוא אנשים מקסימים, ואנשים ישרים, והכל בסדר, אני לא אומר שלא. ועדיין, אני נתקלתי במצבים, שאנשים שכרו ככה דירות, ויום אחד בעל הבית ככה חטף סיבוב, או הסוחר חטף סיבוב, ופתאום נהיים ויכוחים וחיכוכים, ואז נורא קשה להתנהל שאין חוזה, ולכן אני תמיד ממליץ, גם שיש בעל בית טוב המון שנים, וסוחר טוב המון שנים, ובוטחים אחד בשני, לעשות נספח שאומר, חוזה השכירות מיום כך וכך מוארך לשנה נוספת, תנאי השכירות נשארים אותו דבר, למעט דמי השכירות שיעלו ב-200 שקלים, סתם עכשיו אני אומר, בסדר? ככה אם בעל הבית שלך יבוא אליך בעוד חודש, ויגיד לך, אני רוצה שתצאי מהדירה בעוד חודש, כי הבן שלי החליט עכשיו שהוא עובר לגור פה, אין לך שום חוזה מולי, את רק בגלל טוב ליבי פה,
החוזה הראשוני לא תקף? כאילו, למרות שלא חתמנו על שום חוזה חדש? כאילו זה... לטעמי הוא בהחלט תקף, אבל למה להיכנס לפינה הזאת של אם כן ואם לא, ודאות מונעת, אני אגיד משפט. לכתוב חוזה, אם אין סיבה. אני אגיד משפט שאולי בחיים הפרטיים שלו אני פחות מקפיד עליו, אבל בעבודה המקצועית שלי בוודאי שכן, ודאות מונעת תקלות. בסדר? כל עוד הכל בסדר, הכל בסדר. לא צריך עורכי דין ולא צריך חוזים, והכל אחלה. אבל ברגע שיש את הבעיה הראשונה, אז מתחילים לבדוק, כן עשיתי חוזה, לא עשיתי חוזה, כן הערכתי אותו, כן לקחתי ביטחונות, לא לקחתי ביטחונות, עדיף תמיד להיות זהיר. בסדר? כן. אני ממשיך הלאה. יש פה פגמים בכריתת חוזה, חוזה שנחתם למראית עין, פיקציה. עשינו חוזה פיקטיבי בשביל לרמות מישהו, אז הוא בטל, טעות, הטעיה, עושק, כפייה, ביטול מלא, ביטול חלקי, איך מבטלים, ממש חוק החוזים עוסק בהרחבה בכל הדברים האלה. איך מקיימים חוזה? אנשים חושבים שהנה יש לי חוזה ובזה נגמרו הבעיות שלי, לא. גם חוזה צריך לדעת לקיים אותו בתום לב. לפעמים עמידה דווקנית, אני אומר דווקא, אתה התחייבת לתת לי כסף תוך 7 ימים, תיתן לי תוך 7 ימים, ואם לא אני מבטל לך את החוזה, למרות שיש לך סיבה טובה לא לתת לי. אז אני עוד עלול למצוא את עצמי, למרות שאתה זה שלא שילמת לי בזמן, אם אני אתעקש לקבל את הכסף תוך 7 ימים, כמו שהחוזה קובע, בסיטואציות מסוימות, בית משפט יגיד שאני פעלתי בחוסר תום לב, רציתי אכיפה דווקנית של ההסכם, ולא היה לזה מקום, ואני זה שבהפרה. אז גם צריך לשים לב מתי צריך להתגמש ברמה המשפטית, או ברמה האנושית, להיות בן אדם, ולהבין שלפעמים יש כל מיני בעיות כאלה ואחרות, ולהתגמש קצת. לא תמיד זה אפשרי, אבל לפעמים כן. בסדר? תראו, סעיף 23 לחוק החוזים אומר ככה, חוזה יכול שיעשה בעל פה, בכתב, או בצורה אחרת, זולת אם הייתה צורה מסוימת, תנאי לתוקפו על פי חוק או הסכם בין הצדדים. זאת אומרת, כל עוד אין חוק שאומר לי, למשל, לגבי דירות מגורים יש חובת כתב, אז אין חובת כתב, לפי חוק החוזים. אפשר בעל פה, אפשר בלחיצת יד, אפשר להסריט אותך אומר משהו, אפשר להביא 2 עדים שיראו ויעידו, אפשר הכל. אבל סעיף 8 לחוק המקרקעין אומר ככה, התחייבות לעשות עסקה במקרקעין טעונה מסמך בכתב, ולכן גם אם אני סיכמתי עם מישהו שאני קונה או מוכר ממנו דירה, מוכר לו דירה או קונה ממנו דירה, ויש 100 עדים שנכחו שם, צילמנו את זה בווידאו, רואים שהוא אומר, אני מתחייב לקנות ממך את הדירה ב5 מיליון שקלים, ולשלם לך בחתימה 1,000,000 שקלים, וגם אם כל זה קיים, והוא יהיה בהפרה ואני אתבע אותו, אני אפסיד בתביעה. ולמה אני אפסיד בתביעה? כי בית המשפט יגלגל אותי מכל המדרגות ויגיד לי, אדוני, התחייבות לעשות עסקה במקרקעין טעונה מסמך בכתב. אין לך מסמך בכתב, רואים את זה כאילו אין לך חוזה. בסדר? אז במקרקעין תמיד תשימו לב שיש חוזים. אני לא אוהב את כל הסיכומים האלה בעל פה, במיילים, בוואטסאפים, סיפורים. לא לעשות את זה, כנ"ל לגבי זיכרון דברים, אני חושב שדיברתי על זה, דיברנו בשיעור שעבר על זיכרון דברים? כן, דיברנו. אז זה לטובת מי שלא היה, בשני משפטים, המלצה גורפת, לא לחתום על זיכרון דברים. למעט בנסיבות מאוד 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 יוצא דופן, שיש כל מיני דברים, וגם אז להכניס לזיכרון דברים כל מיני הסתייגויות של כל מיני כפוף להסכמות עורכי הדין ולבדיקות משפטיות, כי זיכרון דברים זה חוזה לכל דבר ועניין. הוא חייב בדיווח לרשות המיסים. אם מחליטים בסוף לא לחתום חוזה, צריך לבטל אותו. זה לא איזה מסמך צד כזה. אז להיות מאוד מאוד זהירים בדברים האלה, בסדר? שנייה, רוצה רגע לבדוק משהו. אוקיי. חבר'ה, חוק החוזים תרופות. אז כמו שיש את חוק החוזים החלק הכללי, יש לנו את חוק החוזים תרופות. חוק החוזים תרופות בעצם בא ואומר, אוקיי, עכשיו קראתנו חוזה,
ויש צד מסוים שהפר את החוזה. מה עושים עכשיו? מה הסעדים שהוא יכול לקבל? האם הוא יכול להורות, לבקש שיאכפו את החוזה, יכריחו את הצד השני בעצם לקיים את החוזה, או האם אפשר רק לבטל את החוזה אבל הוא זכאי לפיצוי? ואם כן, לאיזה פיצוי הוא זכאי? האם לפיצוי מוסכם, או האם לפיצויי קיום? תחשבו, אני אתן לכם ככה תרגיל מחשבתי קטן, אני לא ארחיב מעבר לזה בשביל בזמן. בוא נגיד שאני קניתי ממך, התחייבת למכור לי מוצר מסוים ב100 שקלים. ואני התחייבתי לשלם לך את אותם 100,000 שקלים, וקבענו בחוזה שכל הפרה מחייבת ב100 שקלים פיצוי. נניח. עכשיו אני שילמתי לך 100 שקלים, ולא סיפקת לי את המוצר. עכשיו נשאלת השאלה, האם אני יכול לתבוע אכיפה שבית משפט יכריח אותך למכור לי את הנכס הזה? זו שאלה ראשונה. ונניח שהתשובה היא לא, ואי אפשר לאכוף את החוזה הזה, ואני זכאי לפיצויים. האם אני זכאי לפיצוי של 100 שקלים שקבענו בחוזה, או אם הצד השני יבוא והוכיח שהנזק שנגרם לי קטן מ100 שקלים, נגרם לי רק נזק של 20 שקלים. האם אז אני אהיה זכאי לקבל את כל ה100 שקלים פיצוי, או רק את ה20 שקלים שנגרם לי נזק בפועל? זו שאלה אחת. ודרך אגב, החוק עונה על זה, לבית המשפט תהיה סמכות לא לבטל את הפיצוי המוסכם, הוא לא יכול להגיד אין פיצוי, אבל הוא יכול להתערב בגובה הפיצוי המוסכם, לבוא ולהגיד, אתם קבעתם 100 שקל פיצוי, אבל זה לא סביר לחוזה הזה, ולכן הפיצוי פה יהיה רק 50 שקלים. סתם דוגמה, אוקיי? או רק 20 שקלים. זה לעניין פיצוי מוסכם. עכשיו יש לי שאלה אחרת. התחייבת למכור לי מוצר ב100 שקלים, לא סיפקת לי אותו, והיום אפשר למכור את אותו מוצר לצד שלישי ב500 שקלים. זאת אומרת, אם אתה היית מקיים את החוזה מולי ומספק לי את המוצר, אני יכולתי להוציא מהכיס 100 שקל לשלם לך, ומיד למכור אותו למישהו ב500 שקל. הייתי מרוויח 400 שקל. האם עכשיו אני יכול לתבוע אותך על 400 שקלים, ולא רק על 100 שקלים פיצוי? זה פיצויי קיום. יש מי שאומר שכן, יש מי שאומר שלא, יש על זה פסיקה. אני ככה לפעמים שיש לי קצת זמן פנוי, וזה לא קורה הרבה, אבל כשיש לי קצת זמן פנוי, אני אוהב להתעמק בכל מיני פסקי דין שרלוונטיים למה שאני עוסק בו. יש המון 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 פסיקה, לפעמים היא סותרת, לפעמים היא עקבית. זה באמת, זה מאוד מעניין. צריך, אם הגעתם חלילה למצב שיש לכם מחלוקת משפטית מול מישהו, ואתם מגיעים למצב שאתם באמת הולכים לתבוע אותו, שהוא תובע אתכם, מצאה חברית, ככל וניתן להימנע מזה, אז כמובן שזה הכי טוב ועדיף לכולם, אבל גם אם לא, לדעת שאתם הולכים באמת לאיש מקצוע טוב, לעורך דין שמתמחה בליטיגציה, בייצוג, ובתחום הזה, כי יש ייצוג בתחום המקרקעין, וייצוג בתחום כזה, וייצוג בתחום הביטוח, וייצוג בתחום 1,001,000 דברים, פלילי ולא פלילי, והלבנת הון. לשים לב שאתם עובדים עם איש מקצוע מתאים, כי מי שלא יודע את העבודה שלו, יכול לגרום נזק, שוב, ללקוח מאוד מאוד גדול, אז תשימו לב לזה. בסדר? כמה זמן אפשר לתבוע אחרי זה במקרקעין? ההתיישנות, כאילו. בגדול, עילה חוזית, התיישנות זה 7 שנים. במקרקעין, ההתיישנות היא יותר גדולה, אבל לא על הפרת חוזה, אלא על כל מיני דברים אחרים. יש... חוזה לא בתום לב, דברים כאלה. לא, זה בדרך כלל 7 שנים. 7 שנים רגע הפרה. דרך אגב, גם בתוך ה7 שנים, אתה לא יכול לחכות 6 שנים ואז להתעורר. זאת אומרת, אם חלפו 7 שנים, ידחו לך את התביעה מיד, יגידו לך, התביעה התיישנה ואתה לא יכול להגיש אותה. אבל בוא נגיד שחלפו רק 6 שנים, ויקבלו את התביעה שלך, ידונו בה בבית משפט. הצד השני מיד יעלה טענה שנקראת שיהוי. הוא יבוא ויגיד, למה הוא חיכה 6 שנים? איפה הוא היה 6 שנים? או שהוא הבין שאין לו פה קייס, וסתם עכשיו הוא מנסה להוציא כסף. אם זה 2 נניח. תלוי, לפעמים 2 זה סביר, ולפעמים גם שנה זה יותר מדי. זה מאוד מאוד תלוי בנסיבות. אני אגיד לך יותר מזה. יש טענה שנקראת נזק ראייתי. אני בא ואומר, אם אתה היית תובע אותי לפני 6 שנים, יכולתי להוכיח את הטענות שלי, אבל בינתיים אחד מהעדים שלי מת, כי אתה חיכית יותר מדי זמן.
או בינתיים אני איבדתי את החומר, או כל מיני טענות כאלה ואחרות, וזה בהחלט משפיע על התיק ועל מה שבית משפט יגיד. עכשיו, אם הערך של הדירה עלה, מה שדיברת מקודם, אז אתה אומר שצדדים לפה וצדדים לפה בעצם. אם הערך של הדירה עלה באיזה סיטואציה. כאילו נניח, מבחינה משפטית, כאילו הדירה צריכה להימכר לי, ומכרו את זה למישהו אחר אחר כך, ויכלתי לתבוע, אבל ויתרתי. נניח עברה שנה, והערך של הדירה עלה. אז השאלה... בודקים את הנזק שנגרם לך נכון למועד גרימת הנזק. זאת אומרת, לפני שנה, כשהפרנו לך את החוזה, מה הנזק שנגרם לך וכמה כסף יכולת לקבל עליה, בסדר? זה שהיום אתה תראה שאתה יכול למכור אותו בעוד $1,000,000, אתה לא אמור לקבל את זה. בסדר? בשמחה. אני רגע ממשיך הלאה. טוב. הזכות לאכיפה, אז עוד פעם, כמה דקות, אחרי זה נצא להפסקה, ואז נחזור ונדבר על המיסים. חבר'ה, הנפגע זכאי לאכיפת החוזה, זאת אומרת, כברירת מחדל, אכיפה זה הסעד. זולת אם החוזה אינו בר ביצוע, התחייבתי למכור לך טלוויזיה, אבל כבר מכרתי אותה למישהו אחר. אי אפשר עכשיו להחזיר אותה, אז כבר החוזה הוא לא בר ביצוע. אכיפת החוזה היא כפייה לעשות או לקבל עבודה אישית או שירות אישי. בשירות אישי לא יכריחו. למשל, אם עכשיו אתה מעסיק, ואתה עכשיו פיטרת את העובד שלך כלא כדין, למשל, והוא רב איתך, או אני לא יודע מה, והוא מבקש שבית משפט שיורו להחזיר אותו לעבודה. אז אם זה מפעל ויש בו הרבה עובדים, ואין מגע ישיר בין העובד למעביד, בדרך כלל בית הדין לעבודה יורה על החזרת העובד למקום העבודה. אבל אם יש פה עבודה, שירות אישי, עוזר צמוד, היחסים כבר התערערו, כבר אין אמון, בית המשפט לא יכפה במקרה הזה להחזיר אותו אדם לעבודה, אלא ייתן לו פיצוי על זה שפיטרו אותו שלא כדין. בסדר? עוד דבר, ביצוע צו האכיפה דורש מידה בלתי סבירה של פיקוח. אז אני אתן לכם דוגמה. עכשיו אתה קנית דירה, יש לך אחריות של הקבלן, הוא חייב לבוא ולתקן ליקויים. נכנסת לדירה, יש לך נזק, פנית לקבלן פעם, פעמיים, 3, והוא לא בא לתקן. עכשיו תבעתי את הקבלן, ואני מבקש שבית המשפט יורה לו, ייתן צו עשה, שמכריח את הקבלן לבוא ולתקן כל מיני ליקויים. אם בית המשפט יראה שבשביל שזה יקרה, הוא יהפוך להיות גננת, הוא צריך למנות מומחה, שיבדוק מה האיש מקצוע של היזם ושל הקבלן עושה, ומה הוא לא עושה, זה כבר הופך להיות יותר מדי עבודה לבית משפט. בית משפט יגיד, צו האכיפה דורש מידה בלתי סבירה של פיקוח, ואז הוא לא ייתן צו עשה, אלא הוא יגיד שיבוא מומחה של בית משפט ויגיד לי מה עלות התיקונים, 100,000 שקל, 200,000 שקל, והוא הרבה פעמים יפסוק לקבלן שהוא צריך לפצות את הדייר באותו סכום כסף, ולא באכיפה, שהוא יורה לו לתקן בעצמו. הקבלן דרך אגב במקרים האלה כן ירצה לתקן בעצמו, מהסיבה נורא פשוטה, שזה עולה לו הרבה פחות כסף לתקן מאשר אם מישהו אחר יבוא ויעשה את זה. יש לו את האנשי מקצוע שלו שהוא עובד איתם, הם הרבה פעמים גם ככה בבניין מתקנים תיקונים של דירות אחרות, ואם עכשיו בית משפט לא ייתן לו לתקן בעצמו, אלא להוציא כסף, זה גורם לו לנזק מאוד גדול, ובית משפט שוקל את זה. בסדר? מה עוד? טוב. הפרה, שוב בקצרה, הפרה יסודית והפרה לא יסודית. הפרה יסודית זה הפרה שניתן להניח לגביה, שבן אדם סביר לא היה מתקשר בחוזה הזה, אילו היה יודע מראש שתהיה הפרה ויהיו התוצאות שלה, או הפרה שסוכם עליה שהיא יסודית. עכשיו בוא נחשוב, אם אני מכרתי לך את הדירה שלי, והתחייבתי לתת לך את הדירה ב1 לאוגוסט, אבל בסוף נתתי לך את הדירה במקום ב1 לאוגוסט, ב3 באוגוסט, מכל מיני סיבות. האם אני הפרתי את החוזה? כן, בהחלט כן. אבל האם ההפרה שלי היא הפרה יסודית, זאת אומרת, הפרה שמזכה אותך בזכות לבטל את ההסכם? זאת שאלה. יש מי שיבוא ויגיד שבעסקת נדל"ן יומיים איחור זה כלום ושום דבר, וזו לא סיבה לבטל חוזה. ויש מי שיגיד שאפילו יום אחד זו הפרה יסודית, ושהקונה הספציפי הזה לא היה מתקשר איתי בהסכם, אם הוא היה יודע שאני אחר לו אפילו ביום, לא ביומיים. כל מקרה לגופו, כמובן שיש שכל סביר,
ויש דברים שאנחנו יודעים שבית משפט ייתן או לא ייתן, אבל זו ההבחנה בין הפרה להפרה יסודית. תשימו לב, גם כשיש הפרה לא יסודית, אני אוכל לבטל את ההסכם, אבל כשההפרה היא הפרה יסודית, אני יכול מיידית להודיע על ביטול ההסכם. כשההפרה היא הפרה לא יסודית, אני חייב לתת לצד השני פרק זמן סביר לתקן את ההפרה. אני בעצם אשלח לו מכתב, אני אגיד לו, תשים לב, לפני חודשיים חתמנו חוזה, התחייבת לתת לי את הדירה היום, כבר עבר שבוע ולא נתת לי את הדירה, אם אתה לא תתקן את ההפרה שלך תוך 7 ימים, אני יורה על ביטול החוזה ואתבע אותך בבית משפט. ואז ההפרה הלא יסודית הופכת להיות יסודית, והיא מקנה לי את הזכות לבטל את החוזה. כעורכי דין, דרך אגב, המון פעמים אנחנו זהירים. מה זאת אומרת אנחנו זהירים? גם אם יש הפרה שככל הנראה היא הפרה יסודית, אני כעורך דין אעדיף לא לקחת סיכון. אני בכל זאת אשלח מכתב התראה, ואני אודיע לצד השני, תשים לב, אתה בהפרה, אני אתן לו 7 ימים, 14 ימים לתקן את ההפרה, ורק אז אם הוא לא תיקן אותה, אני אלך ואודיע לו על ביטול החוזה. בתי המשפט בודקים את זה, חברים. אני זוכר, אני לפני כמה שנים הצגתי לקוחות ששכרו דירה, מאיזושהי גברת נחמדה או פחות נחמדה, ובזמנו, אחרי כמה חודשים שהם גרו בדירה, התחילו בדירה ליקויי רטיבות ועובש וסיפורים, והלקוחות שלי פנו אליה בנימוס פעם אחת, פעמיים, פעם שלישית, היא הגיעה עם אנשי מקצוע, ניסתה לתקן, לא הצליחה, ובאיזשהו שלב הם הגיעו אליי כבר מיואשים לגמרי, ואמרו לי, אנחנו רוצים לבטל את החוזה ולברוח מהדירה הזאת. ושאלנו את עצמנו, האם להודיע מיד על הביטול, או האם לשלוח לה מכתב ולתת לה פרק זמן של 14 ימים לתקן את ההפרה. ואני המלצתי להם, למרות שהם כבר, המצב היה בלתי נסבל, לבלוע את הרוק עוד 14 ימים ולתת לה הזדמנות לתקן את ההפרה שלה. שלחנו לה מכתב, היא לא תקנה את ההפרה, הוצאנו לה מכתב ביטול ועזבנו את הדירה. היא מימשה את הבטוחות שהיו לה, והגישה תביעה נגד הלקוחות שלי. היא טענה שהם ביטלו את החוזה בחוסר תום לב, שזה ביטול שלא כדין, ושהם חייבים לפיצוי, כי הדירה עמדה ריקה 4 חודשים עד שהיא מצאה קונים חדשים. אנחנו כמובן טענו שהיא לא מצאה קונים חדשים בגלל המצב של הדירה, כן? אבל בית המשפט שם נדרש בין היתר לשאלה, האם היו זכאים הקונים, לא הקונים, הסוחרים, לבטל את החוזה במועד שבו הם הוציאו את הודעת הביטול. ושם בית המשפט בא ואומר מפורשות, שלא בטוח שההפרה באותו מועד הייתה יסודית, אבל בגלל שהיינו זהירים ונתנו לה 14 ימים, ממילא ההפרה הרגילה הפכה להיות הפרה יסודית, ולכן היינו זכאים לבטל את החוזה, וגלגל אותה מכל המדרגות, פסק לה פיצויים ללקוחות שלי והוצאות, אבל תמיד כדאי להיות זהירים. תמיד כדאי להיות זהירים בדברים האלה. בסדר? שאלות עד פה? כן. מה קורה כשהעורך דין מפר סעיף מהחוזה? מה זה אני אומר? אתן לך דוגמה. נגיד שאני קונה דירה, ואני צריך לתת את הכסף בנאמנות לעורך דין. כן. עד שנרשמה לשם שלי כל מיני הערות ודברים כאלה, והעורך דין מעביר את הכסף לפני הזמן. סתם מדבר על מצב, לא שהמוכר הפר את החוזה, אלא שעורך הדין של המוכר, שהוא מוגדר כנאמן בחוזה, פעל בניגוד להוראות הנאמנות שניתנו לו ולהוראות ההסכם, והוא לא חיכה שתירשם הערת אזהרה, והוא רץ ושחרר את הצ'ק למוכר. אז קודם כל, הוא לא בהפרת חוזה, כי הוא לא חתם מולך על חוזה, הוא בהפרה של כללי הנאמנות, הוא חשוף לתלונה לוועדת האתיקה של לשכת עורכי הדין, ואם ייגרם נזק, יכול להיות שיראו בו כאחראי הבלעדי לנזק, והוא יצטרך לשלם לקונה, והוא גם יכול לאבד את הרישיון שלו, לקבל נזיפה, כנס, הרחקה מהלשכה לתקופה מסוימת. אני לא מכיר כזה מקרה כמו שאתה מתאר, למרות שברור לי שזה קרה וקורה מדי פעם, אבל זה לא הפרה של הקונה מול המוכר או של המוכר מול הקונה, אלא זה הפרה של הוראות הנאמנות, בסיטואציה אחרת. בסדר? אתה מתאר דרך אגב משהו אישי שאתה מכיר? כן, קניתי דירה מפרי נדל"ן ברחובות, העברנו כספים לעורך דין, באזור ה-250,000 שקל, עכשיו זה לא רק אני, זה
מאות אנשים, באזור ה-700 איש, והוא העביר לפרי את הכספים לפני שבכלל קרה משהו. עכשיו אנחנו איתו בתביעה בגדול, וזה אחד מעורכי דין הכי גדולים בארץ, עורך דין רבינוביץ' ומזרחי. אז בוא אני אגיד לך משהו. במקרה את הסיפור, לא במקרה, הסיפור של פרי נדל"ן, הוא גם היה בתקשורת, אבל גם עשה לי להכיר אותו מהפן האישי, כי הצגתי שם גם איזשהו מישהו. אני רק אגיד לך במשפט, שוב, בלי להתייחס לעורכי הדין ציינת את שמם, כי אני לא נכנס עכשיו לחלק ציונים, לא לזה ולא לזה, בטח בלי שאני רואה מסמכים ודברים, אבל צריך לשים לב להבחנה. לפעמים כשאתה קונה בקבוצת רכישה, אז באמת כתוב שהכסף הולך לחשבון נאמנות, עד שיהיה חשבון ליווי לפרויקט, ואז אם באמת עורך הדין העביר את הכסף במקום לנאמנות, לפרי או למקום אחר, אז הוא בבעיה. אבל חשוב לי גם את זה לומר, וגם בזה אני נתקלתי בסוגיה של פרי נדל"ן, יש פעמים שהחברה כותבת לך, סתם דוגמה, אתה תשלם לי 500,000 שקל בחתימה, 400,000 ילכו לנאמנות, ו100,000 ילכו לחברה עבור התנהלות שוטפת שלה, ואז גם אם אתה מבקש שהם יהיו בנאמנות, הם אומרים לך לא, זה לא יהיה בנאמנות, החברה אומרת לך, הולכת להשתמש בזה, לכל מיני דברים, לפרסומים, לפה, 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 כמובן שאם תבטל את החוזה, בסוף אתה תהיה זכאי לקבל את הכסף, כן? במקרים האלה, וזה די נפוץ בקבוצות רכישה דרך אגב, אם שם העורך הדין העביר את הכסף, אז הוא לא עשה משהו לא תקין, כן? שוב, אני מדבר על קבוצת רכישה, לא על מישהו שקונה מיזם, שאז יש חובה כמובן לליווי, או לכספים בהתאם לשלבי בנייה, ואני נתקלתי למשל בלקוח שזה מה שקרה לו, זאת אומרת, הוא העביר איזשהו סכום כסף, ובדיעבד החוזה קרה מה שקרה עם פרי נדל"ן, ואת ה-400,000 שהוא העביר זה כן היה בנאמנות, והוא קיבל את זה בחזרה, בסדר? אבל לא 100,000 שקל, זה היה קצת פחות, לא זוכר כמה, זה עבר לפרי נדל"ן, עשו בזה שימוש לכל מיני דברים, וזה כסף שלא חזר חזרה, והוגשה שם תביעת חוב, בין היתר שמתנהלת עדיין, וממתינים שם לתוצאות. אני מדבר על משהו אחר, זאת אומרת, עוד פעם, יכול להיות שאתה מדבר על מקרה שזה מה שקרה שם, אני באמת לא, את זה אני לא מכיר ספציפית, אבל הנה, אתה אומר בעצמך, אתם מתנהלים כרגע מול אותו עורך דין, אז מה אני אגיד לך? אני כן אבוא ואגיד שנתקלתי במהלך השנים, לא הרבה פעמים אני חייב לומר, אבל גם מה שנתקלתי זה יותר מדי, במקרים שעורכי דין לא התנהלו כמו שהם צריכים. גם עורכי דין הם בני אדם, לא שזה בסדר, כן? אבל גם עורכי דין הם בני אדם, וחלקם מתנהגים בניגוד לאיך שהם אמורים להתנהג, וחלקם גונבים לצערנו הרב, וחלקם מתרשלים, וכל מקרה לגופו, גם זה קורה. בסדר? עוד שאלות עד פה? כן, יש לי גם שאלה לעניין של איזשהו מקרה, של דווקא רכישת דירה, אבל מיד שנייה, לא מקבלן, ובעצם הרישום בטאבו, למעט הערת הזרה שנכתבת בהתחלה, הרישום בטאבו לא הושלם, זאת אומרת המוכר או המוכרת לא נמחקו מהטאבו, ובעצם הזכויות גם לא נרשמו במלואם, ועדיין נשארת בהערת הזרה. עכשיו כבר מה זה זמן סביר? כי חלף למעלה משנתיים ומשהו מהרכישה, ושנה מאז תשלום המס רכישה. עכשיו, עורך דין שטוען שבעצם הוא ממתין לאישור מהעירייה, מהארנונה, שאלה מה זה זמן סביר עוד לחכות לדבר כזה, כי תראי, זה נראה... בדרך כלל, קודם כל, רוב הרשויות, אתה פונה אליהם, אם אין היטל השבחה, תוך 30 יום תקבל את האישור, וגם אם יש היטל השבחה, אז תוך 90 יום או 120 יום תהיה שמאות, ואפשר לקבל את האישור. אנחנו בדרך כלל מגדירים בחוזים סעיפים שאומרים, שתוך 10 חודשים מהחתימה, הקונה ישלם כל סכום שהוא צריך לשלם, אפילו אם זה תחת מחאה, בשביל לקבל את האישור ולאפשר למוכר, לקונה להירשם בטאבו. יכול להיות פה שעורך הדין, זה לא צריך לקרות, אבל זה קורה לפעמים, יתבלבל, תהיה את התיק מוקדם מדי, חיכה למשהו, לא יודע מה עשה, ואז מגלים את זה אחרי שנתיים.
אז עורך הדין הזה צריך לרוץ מהר לעירייה, לדאוג לקבל אישור עירייה חדש, ולרשום את הדירה בטאבו. זה לא תקין ששנתיים אחרי סיום העסקה הדירה עדיין לא רשומה על שם הקונה. ההמתנה הייתה קודם כל גם מרשות המיסים, אבל המס הרכישה בעצם שולם 1.5 שנה לאחר מכן, כן? לא באותו רגע. אז ניחא, בסדר, ההמתנה של רשות המיסים צריכה לחכות לעניין, אבל גם ההמתנה של בעצם האישור מהארנונה, מהעירייה, שזה עוד שנה. את כנראה מדברת על סיטואציה שהיה אישור עירייה, אבל בזמן שהיה אישור עירייה עדיין לא היה אישור מס רכישה. ולמה לא היה אישור מס רכישה? אני תכף אדבר על זה בשיעור הבא. כי הקונה התחייב למכור דירה ישנה שלו. נכון, השומה הייתה בהמתנה. ואז במשך 1.5 שנה מקפיאים את השומה, אז כרגע אי אפשר לעשות כלום. ואז שחלפה 1.5 שנה ועורך הדין רצה לבצע את הרישום, אז כבר אישור העירייה לא היה בתוקף. אז עורך הדין צריך להגיד לקונה, קונה נחמד, רוץ לעירייה, תביא לי אישור עירייה חדש, ותחזור אליי, ואז אני ארשום את הדירה על שמך בטאבו. ואם זה לא קרה במשך חצי שנה... אוקיי, זה לא משהו שעורך דין מטפל בכל העניין הזה של לפנות אוקיי, זה משהו שהקונה... תלוי מה סיכמתי עם עורך הדין שלך. יש לקוחות שאני נותן להם את השירות הזה, ויש לקוחות שאני אומר להם, תלכו, תביאו, תעשו, זה נורא תלוי. עורך דין הוא לא פקיד. בסוף הוא מבצע את הרישום, אבל הוא לא אמור לקטט רגליים. דרך אגב, אני גם כשאני מטפל עבור לקוחות, אני לא הולך בעצמי. אני אומר להם, אם אתם רוצים, אני שולח שליח עולה 300 שקל. אם תלך לשם, אתה תשרוף שם בין שעה ל3 שעות, תלוי בעומס. אבל זה משהו שהם מקבלים באותו רגע על המקום? תלוי באיזה רשות, תלוי באיזושהי סיטואציה, לא תמיד. אוקיי. אורי, יש לי שאלה שלא קשורה, אם אפשר בבקשה. בבקשה, אני רואה שאתה מחובר עם שני זה. נכון, כי הטלפון, המצלמה היא לא עובדת לי במסך, כי ככה על המסך של המחשב אני רואה את השקופיות בגדול, ושתראה אותי, שאני אכבד אותך, שאני אהיה בשיעור. אז תודה שאתה מכבד אותי, אני מקשיב. אוקיי, יש לי חדר במרפאה שהיא עם התכנות להשכרה לפי ססיות. איפה אני יכול? ססיה זה כלומר פר שעות לרופאים. ססיה זה 6 שעות פעם בשבוע. איפה אני יכול למצוא איזה חוזה מובנה באינטרנט, רק להחתים את הרופא שהולך להיכנס לחדר? אני לא יודע, ואני ממליץ לך לפנות לעורך דין שיכין לך חוזה, מהסיבה נורא פשוטה. אתה עכשיו ככה סתם, בשלוף אני אומר, חשוב, כי זה לא קשור לשיעור. אתה רק רוצה חוזה שבא ואומר, אתה יכול אחת לשבוע להיכנס לפה ל6 שעות, לשלם, סתם אני אומר עכשיו, 500 שקל לשעה, בסיום אותו יום, או תוך 7 ימים, או תוך חודש, לא משנה. אבל אני לא יודע, יכול להיות שזה שהוא יושב לך בתוך המרפאה ועובד שם, פוגע בשם הטוב שלך, גונב לך לקוחות, לא יודע, אני סתם עכשיו חושב על כל מיני דברים שיכולים להיות. זה מאוד יכול להיות שעורך דין, אני דרך אגב פחות מתעסק במה שאתה מדבר, אבל יכול להיות שעורך דין שכן עשה כבר חוזה 2, 5, 10 חוזים כאלה, ידע לדבר איתך על סוגיות שאתה לא חשבת עליהן בכלל. אז כמובן שהוא ייקח כסף ולא יעבוד בחינם, אבל יכול להיות שהוא יחסוך לך כאב ראש וכאב בכיס גדול אחר כך. אז סתם חומר למחשבה, אבל אני לא מכיר יש באינטרנט המון חוזים להמון דברים, אני בא ואומר עוד פעם, שוב, אמנם אני לא אובייקטיבי, כי זה הפרנסה שלי וזה אינטרס שלי שיבוא אליי ושלמו לי, ועדיין אני אומר, יש מסמכים לפעמים טובים באינטרנט, אבל ברוב המקרים, לוקים בחסר, לא מתאימים לגמרי למה שאתה צריך, לא... אני לא ממליץ לעבוד ככה, אבל שוב, זה נורא אינדיבידואלי וכל מקרה לגופו. בסדר? תודה, תודה רבה. סליחה, שאלה לגבי... כן. שאלה לגבי הפרעה יסודית. לפעמים אני רושם בחוזה שכירות, אז אני מוסיף בעצם דברים שהם לא יסודיים, ואני רושם את זה שזה מוסכם שזה הפרעה יסודית. למשל, אם אדם מזיק לשכנים או דברים כאלה. השאלה אם אני יכול לצרף דבר שהוא בדרך כלל לא יסודי, כן. ואם זה כתוב בחוזה. אם אתה תסתכל במצגת, שעכשיו תראה את סעיף 6, הפרה יסודית, הפרה שניתן להניח לגביה שאדם סביר לא היה מתקשר באותו חוזה, אילו ראה מראש את ההפרה ותוצאותיה, או הפרה שהוסכם עליה בחוזה שתיחשב ליסודית. זאת אומרת, אתה ואני יכולים, זה נקרא חופש החוזים, מותר לי ולך
להסכים בינינו מה אנחנו רוצים, אבל תשים לב, אם אני כותב בחוזה שכל סעיפי החוזה מהווים סעיפים יסודיים, בעצם עיינתי את הסעיף הזה, בית משפט יגיד, שום סעיף פה הוא לא יסודי. אבל מותר לי ולך לקבוע סעיף התשלומים, סעיף הפינוי, סעיף התיקונים, סעיף הרעש לשכנים, סעיף הביטחונות, סעיפים מסוימים מותר לנו לקבוע שלנו הם כן יסודיים, בהחלט מותר לנו. מצוין, תודה. בסדר? בשמחה. חברים, עוד שאלות? לא, אז בואו נעבור רגע לשקף האחרון. הזכות לפיצויים, אז אמרנו פיצויים ללא הוכחת נזק, פיצויי קיום, פיצויים מוסכמים, דיברתי על זה כבר מקודם בלי השקף, והגענו בשעה טובה לחלק של המיסוי, באיחור של 5 דקות, אבל הגענו לחלק של המיסוי. אצלי עכשיו השעה 6:39, ב6:45 נחזור, לא ב6:45, סליחה, ב6:55 נחזור, בסדר? רבע שעה הפסקה תיקחו. תודה. תודה.
טוב, שוב שלום לכולם. אוי, רציתי להביא את המתן, סליחה. שניונת אני איתכם, סליחה. זהו, סליחה על העיכוב, אני כל פעם שוכח לחבר את המתן, אין דבר. שומעים אותי, נכון? שומעים אותי? כן, שומעים אותך, שומעים. יופי, מעולה, תודה. טוב, אז בשעה טובה ומוצלחת הגענו לפרק של היבטי המיסוי. יש לנו בערך שעה ו5, חשוב לי הקדמה קצרצרה, ואז אנחנו נראה איך הדברים באים לידי ביטוי. אני מודע לזה שיום חמישי היום, והשעה כבר 7 בערב, ואתם מאוד מאוד עייפים, וזה בסדר, גם אני. אני כן אצטרך פה שתהיו מפוקסים, שתהיו מרוכזים. אני מתנצל מראש, ואני אבוא ואומר, הפרק של המיסוי הוא פרק הרבה יותר מסובך. אני אסביר לכם את העקרונות שלו ואת המהות שלו. אני אנסה להראות לכם גם איך זה בא לידי ביטוי בחוק, אבל אני אומר מראש, זה קשה, זה בטח ובטח קשה למי שלא מתעסק עם זה בשוטף ביום יום. גם עורכי דין שעוסקים במקרקעין, חלקם לא מטפלים בנושא המס בעצמם, אלא כשיש עסקה שאין בה פטור ממס, ותכף נדבר על פטורים ממס, אז הם מפנים לעורכי דין או למומחי מיסוי, שהם מטפלו בנושא המס בשביל לא לטעות. בסדר? אז בואו נתחיל רגע עם העקרונות הבסיסיים. ראינו מקודם בתחילת המצגת, שהקניה של זכות במקרקעין מרצון, זה עסקה במקרקעין. וזה אומר שאם היום אני הבעלים של דירה, ואני מוכר את הדירה לאדון יוסי לוי, אין פה בכלל מחלוקת, אין פה מחלוקת שמדובר בעסקה במקרקעין. בסדר? וכיוון שמדובר בעסקה במקרקעין, אז ההגדרה, ברירת המחדל בחוק, זה שהעסקה חייבת במס. בדיוק כמו שכשאתה עובד, ברירת המחדל היא שאתה חייב לשלם מס הכנסה על ההכנסות שלך. אותו דבר פה, קנית נכס ב1,000,000 שקלים, מכרת אותו ב2,000,000 שקלים, הרווחת 1,000,000 שקל. המדינה כברירת מחדל באה ואומרת, אני מתוך 1,000,000 שקלים רוצה מס. כמה מס? בדרך כלל 25%. זה לא מדויק, זה ככה ככלל אצבע, אבל בגדול 25% מהרווח, אבל באה המדינה ואומרת, בסוף אתה לא קבלן, אתה בן אדם פרטי. אתה קנית את הדירה ואתה מוכר אותה עכשיו, לא מאיזה ביזנס, אתה קונה ומוכר דירות, אלא קנית דירה, היא התאימה למשפחה שלך לכמה שנים, ברוך השם המשפחה התרחבה, אתה רוצה לקנות דירה יותר גדולה, אז אתה מוכר את הדירה הישנה, קונה דירה חדשה, ואז המדינה באה ואומרת, בנסיבות מסוימות, אני אתן לך פטור ממס, עד גובה מסוים, בתנאים מסוימים, אבל יש פטורים ממס שבח. עכשיו, הנושא הזה, כמובן, של המיסוי, הוא מאוד מאוד דרמטי, כי אם בן אדם קנה דירה ב1,000,000, והוא מוכר אותה היום ב2,000,000, והוא רוצה לקנות דירה ב2.5 שקל, כי הוא רוצה להתקדם, והוא חושב שהוא הולך להישאר בכיס עם 2,000,000 שקלים, אבל מסתבר עכשיו שיש לו מס של 250,000 שקל, שאף אחד לא סיפר לו על זה, והוא לא ידע את זה, אז יש לו בור בכיס עכשיו, ויכול להיות שהוא בכלל לא היה מוכר את הדירה, אם הוא היה יודע שיהיה לו כזה בור בכיס. אוקיי? זה לגבי המוכר.
עכשיו בואו נדבר לגבי הקונה, שוב, אני מדבר כרגע מלמעלה באופן כללי. אדם קונה דירה, והוא יודע שהוא קנה דירה לפני 10 שנים, ושילם עליה 1.5 מיליון שקל, ולא שילם מס רכישה. הוא זוכר בוודאות שהוא לא שילם מס רכישה. עכשיו הוא קונה דירה ב2.5 מיליון שקל, וזו כבר דירה שנייה שלו. או אפילו הוא כבר מכר את הדירה ההיא, וזו הדירה הראשונה שלו. והוא זוכר שאין לו מס רכישה. קנה דירה ב2.5 מיליון שקל, אחרי חודשיים או חודש וחצי הוא מקבל במייל מהעורך דין שלו שובר מס רכישה. אומר לו, תשים לב, יש לך פה 70,000 שקל לשלם מס. אומר לו, בן אדם, מה פתאום, על מה אתה מדבר? אין לי מס. אני יודע שאין לי מס, כי אני עשיתי את זה לפני כמה שנים ולא שילמתי מס. זה משפיע מאוד על העסקה. אני כרגע תיארתי לכם 2 מיסים שקיימים, אחד למוכר ואחד לקונה, למדינת ישראל. חוץ משני המיסים האלה, יש דבר שנקרא היטל השבחה. היטל השבחה זה מס או היטל שמשולם לא למדינת ישראל, אלא לרשות המקומית. אוקיי? מה זה היטל השבחה, למשל? תחשבו שאני קניתי בית פרטי בשנת 2000, נניח. החצר שלי היא 0.5 דונם, והבית בנוי 120 מטר. וכשאני קניתי את הבית, אי אפשר היה להרחיב את הבית. זאת אומרת, מותר היה לבנות 120 מטר, וניצלו בפועל 120 מטר. וכל היתר זאת הייתה חצר, הייתה גינה. זה היה בשנת 2000. בשנת 2005 באה העירייה, ואומרת, מהיום, בשכונה הזאת, אם החצר, השטח שלה עולה על 400 מטר, אפשר לבנות, סתם עכשיו אני אומר, עד 30% משטח הגינה. אז אם אצלי הגינה היא 500 מטר, ו30% מ-500 מטר זה בערך 150 מטר, והבית שלי בנוי רק 120 מטר. המשמעות של התוכנית הזאת שהעירייה הוציאה, זה שאני יכול לבנות עוד 30 מטר. עכשיו 30 מטר בבית פרטי ברמת גן, בפתח תקווה, בתל אביב, בגבעתיים, בחיפה, שווים הרבה כסף. עכשיו, כשהעירייה מוציאה את התוכנית, היא לא דורשת מכל אזרח ואזרח בשטח התוכנית שיבוא וישלם לה. הרבה אנשים אפילו לא יודעים שישרו תוכנית אצלם בשכונה. הם גרים בבית והכל בסדר והם ממשיכים הלאה בחייהם. איפה העירייה פוגשת אותנו? אחת משתי אפשרויות. פעם אחת, אם אני גיליתי בזמן אמת שהעירייה אישרה תוכנית, ואני רוצה לממש אותה, אני רוצה להוציא היתר, אני אומר לעירייה, תראו, שמעתי עכשיו מהשכן שלפני 0.5 שנה אישרתם תוכנית. אז הנה, לקחתי אדריכל, ואני רוצה להוסיף חדר לבית שלי, חדר של 20 מטר. העירייה תבוא ותגיד לי, אין בעיה, אתה יכול, אבל בוא תשלם לי עכשיו היטל השבחה, והפעם השנייה שהעירייה יכולה לבוא אליי, זה אם אני לא מימשתי, לא הוצאתי היתר, אבל אני עכשיו מוכר את הדירה. כשאני אמכור את הדירה, העירייה תגיד לי, תגיד, מתי קנית את הדירה? בשנת 2000. איזה תוכניות חלו על הקרקע בשנת 2000? עכשיו אנחנו בשנת 2023. איזה תוכניות חלו על הדירה משנת 2000 עד שנת 2023? ואז הם בודקים כל תוכנית ותוכנית, האם ניתן להוציא מכוחה היתר ומה השווי שלה. עכשיו, צריך להבין, אם השווי שלה הוא 100,000 שקל, בזכות התוכנית בעצם, השווי של הבית עלה ב100,000 שקל, העירייה גובה, מי יודע כמה זה היטל השבחה באחוזים? 50, לא? נכון, 50% היטל השבחה. זה המון כסף, חבר'ה, זה המון כסף. בניין שעבר חיזוק מבנה, כן. כתוצאה מוגדר כסיכון, אבל לא עשו עליו איזושהי הרחבה של תמ"א 38, או תוספת לגובה. השאלה אם דבר כזה זה גם נחשב אחר כך בהיטל השבחה? את מדברת על שיפוץ. שיפוץ, כן, אבל בגלל שעירייה בעצם מחייבת. זה לא משנה, היה מבנה מסוכן, אמרו לו תעשה א' ב' ג'. לא, זה לא הרחיבו, לא... זה אמנם כן מעלה את השווי של הנכס, אבל בשביל לשפץ אני לא צריך יותר. הבנתי. אבל אין פה עניין גם של תמימות, שבן אדם, אוקיי, קנה בית, הוא לא מתעסק בעניין הזה, קנה את זה למגורים, אז אוקיי, הרשות הקימה תוכניות, דברים כאלה שיכולים לעלות את שווי הנכס מבחינת הזכויות. אבל הלקוח לא יודע את זה, אז פתאום הוא מוצא את עצמו בחוב לעירייה, כי אישרו תוכניות שלא ידעו אותו על החיצוניות האלה.
טוב, כמה דברים לגבי מה שאמרת, אני אתייחס. אחד, יש משפט שהוא נורא מעצבן, אבל הוא נורא נכון. אי ידיעת החוק אינה פותרת מעונש, אתה מכיר? מכיר? אז אני פה לא בהקשר של עונש, אבל אם יש מצב, תראה, אתה עכשיו נחתת מהחלל, בסדר? ואתה לא יודע שאסור לעבור באור אדום. אתה מבין שאם תעבור באור אדום ומצלמה תתפוס אותך, אתה לא תוכל להגיד לא ידעתי, אתה תקבל קנס, נכון? אתה תוכל לבקש להישפט, ואולי תוכל להסביר לשופט, ואולי הוא ישתכנע ואולי לא. אבל זה שלא ידעת לא יפתור אותך מעונש, אותו דבר פה. יש חוק. החוק מגדיר מה מותר ומה אסור לרשות מולך האזרח. ואם החוק מאפשר לה לגבות היטל השבחה, זה שידעת או לא ידעת, זה לא מעניין אותה, היא לא מענישה אותך. היא אומרת לך, בזכותי הנכס שלך שווה יותר, אני רוצה 50% מההשבחה. עכשיו, לגבי מה שאמרת, אני אזרח תמים, כן ידעתי או לא ידעתי, אתה לא צריך לדעת. אתה צריך להיעזר באנשי מקצוע, אם אתה מוכר דירה, זו עסקה גדולה, מצופה שאתה תבדוק עם עורך הדין שלך איזה מיסים חלים עליך. ועורך הדין שלך, אם הוא זהיר, הוא יגיד לך, אני לא יודע אם יש לך היטל השבחה או לא, אני יכול לפנות לעירייה ולבדוק. היום אצל רוב הרשויות אפשר לשלוח להם מייל עם נסח טאבו ויפוי כוח, והם יענו לך אם יש היטל השבחה או לא. אם אין היטל השבחה, הם יכתבו לך אין היטל השבחה. ואם יש, הם יגידו לך שצריך להוציא שמאי. והשמאי עולה 2,500 שקל, והשמאי יעשה שמאות, ועוד 3 חודשים ייתנו לך דוח מסודר, איזה תוכניות חלות, וכמה כסף אתה צריך לשלם במקרה של מחירה. אוקיי, יכול להיות ומכרתי את הדירה, סתם דוגמה, ב2 מיליון, ובגלל הזכויות שהעירייה אישרה, הבית היה שווה 2,300. עכשיו, אני מכרתי 2 מיליון, העירייה יכולה לבוא ולומר לי, שמע, רגע, השווי של הדירה הוא 2,300, בוא תשלם לי 50% מה-300 האלה, זה מה שאתה אומר בעצם? לעומת מס שבח, שתכף נבין איך בודקים את החישוב, ששם באמת בודקים בכמה קניתי ובכמה מכרתי, לעניין היטל השבחה זה לא רלוונטי. העירייה לא בודקת בכמה קניתי ובכמה אני מוכר, כי יכול להיות דרך אגב שאני מוכר ב1,000,000 שקל יותר, אבל לא בגלל העירייה, אלא כי מחירי הנדל"ן בישראל רוב הזמן עולים. מה העירייה בודקת? היא בודקת כמה היה הנכס שלך שווה ערב חתימת החוזה, ערב אישור התוכנית, סליחה. וערב אישור התוכנית היה מותר לך לבנות רק 120 מטר, והבית שלך היה שווה דאז 1,000,000 שקל. ודקה אחרי אישור התוכנית שאתה יכול לבנות עוד 30 מטר, הבית שלך כבר לא שווה 1,000,000 שקל, הוא שווה 1,200,000. אז העירייה באה ואומרת, בזכות התוכנית שלי אתה הרווחת לפני 10 שנים 200,000 שקל, גם אם לא בנית. זה שווה כסף, הזכויות בנייה האלה. אז אני רוצה מה-200,000 שקל האלה 100,000 שקל עכשיו. המועד הקובע הוא מועד אישור התוכנית, ולכן יכול להיות שבינתיים הערך של הנכס ירד אפילו. כמובן שאני בתור אזרח, אני לא חייב להגיד אמן לכל מה שהעירייה אומרת לי. אני יכול לבוא לעירייה ולהגיד לה, הבנתי, את אומרת 200,000 שקל, אני רוצה להביא שמאי משלי. ואז אתה שולח שמאי משלך והוא מכין שומה נגדית, ואז או שהוא מדבר עם השמאי של העירייה והם מסתדרים, מגיעים לעמק השווה, או שהולכים עם זה, מגישים על זה השגה בעצם, על השומה הזאת, אוקיי? יש החלטות, יש בתי משפט, יש לזה מנגנונים, ערכאות שהולכים אליהם. אבל בסוף יש החלטה סופית, ומה שכתבו שם אתה צריך לשלם. גם אם מכרתי נמוך ממה שקניתי. זה לא מעניין אם מכרת נמוך. וואלה, טוב. איך קוראים לזה בהגדרה של פה? היטל השבחה. לא, זה לא, התכוונתי למה שעושה זאת אומרת, את שווי הדירה יותר גבוה. אישור תוכנית, טאבה. אישור תוכנית. רועי, אם הם אישרו לנו לבנות בגינה של 500 מטר עוד 30 מטר חדר, מותר לי מתחת לחדר זה לבנות עוד מרתף לדוגמה? לא, זה זכויות בנייה. יכול להיות שהזכויות בנייה שהתוכנית אומרת, סתם עכשיו אני תכף דוגמה, שלמגרש של 500 מטר מותר, סתם עכשיו אני אומר, לבנות עד 30 מטר שטח עיקרי, ועד 30%, סליחה, שטח עיקרי, ועד 10% שטחי שירות וקומת מרתף. זה שני דברים שונים, בסדר? בסדר, תודה. בבקשה. רועי? כן.
רציתי לשאול, יש דרך לדעת באופן רשמי לפני מהלך של מחירה או רכישה, יש דרך לדעת לפני זה מה המיסוי שהולך להיות? בוודאי. אם אתה תפנה לעורך דין, שזה תחום העיסוק שלו, הוא יבקש ממך פרטים מסוימים, ויכין לך שומה, ויגיד לך, בהתאם לנתונים שאתה נתת לי, אתה תשלם מס שבח 10,000 שקל, 100,000 שקל, 1,000,000 שקל. אתה תהיה פטור ממס לגמרי. בוודאי, ורוב האנשים בודקים את הדברים האלה מראש, לא הולכים לחוזה ואומרים יהיה בסדר. זהו, אני פניתי פעם למשרד רשות המיסים, כמה פעמים, ובאמת לא קיבלתי מענה, הם אומרים אנחנו לא יודעים, לא שום דבר. זה בעצם... רשות המיסים לא תיתן לך תשובה על כזה דבר. היא אומרת, אנחנו נותנים רק למפרע, רק אחרי שאנחנו עושים תהליך, רק אז אנחנו נכון. יכולים לדעת. רשות המיסים אין לה שירות לאזרח שהיא אומרת לך מראש כמה מס יהיה לך, אתה תרצה, תעזר באיש מקצוע, תשלם לו כסף, הוא יבדוק לך בתשלום. הבנתי, זה בעצם רק דרך עורך דין. עורך דין, שמאים לפעמים מתעסקים עם זה, יועצי מס, כן. זאת אומרת, זה גם לא משהו גם היטל השבחה את יודעת מראש? אתם דיברתם ביחס, סליחה, מה שאלת אוריאל? היטל השבחה זה גם משהו שעורך דין יכול לדעת מראש? הוא יכול לפנות בכתב לעירייה ולברר, ואם יגידו לו שיש היטל השבחה, אז לוקחים שמאי, שמאי הוא זה שבודק את התוכניות ומגיע לנכס ומכין שומה, זה לא עורך דין עושה. אבל עורך הדין כן יכול לפנות לעירייה ולקבל בכתב תשובה שאין היטל השבחה, ואז להגיד לך שכנראה לא יהיה היטל השבחה. מעולה, תודה רבה. בבקשה. עוד מישהי רצתה לשאול משהו, אני חושב, אבל התפרצה הדברים, אז לא שמעתי משהו. רציתי לשאול, זאת אומרת, לוודא יותר נכון, אז בעצם, אם אדם חושב שהוא אמור לשלם, נגיד מוכר, אמור לשלם איזשהו מס שבח מסוים, ומה שנקרא אחרי בעצם החוזה, הוא מגלה שהוא נדרש לשלם יותר, אז זה בעצם לא תהיה הפרה יסודית, על אף לא יכולה להיות כאילו הפרה יסודית, נגיד אם הוא רוצה לבטל את החוזה בגלל זה? איך זה יכול להיות הפרה? תסבירי לי. מה זה הפרה? כי אמרת שהפרה יסודית זה בעצם היכולת להפר, בעצם לא הייתי נכנס לחוזה מלכתחילה, אילו הייתי יודע שכך או כך. זאת אומרת, אני סביר לך שאותו האדם... אבל את צריכה ללכת להגדרה של מה זה הפרה. מעשה או מחדל שהם בניגוד לחוזה. לא, זאת אומרת, אם הוא מחליט לבטל את החוזה, בגלל הדבר הזה, האדם שמוכר חוזה, אדם שמוכר חוזה... רגע, אבל בוא נדייק את השאלה שלך. הפרה זה לא. מה זה הפרה? אתה חייב לעשות משהו ולא עשית אותו. מה זאת אומרת? ברגע שמוכר נקשר בחוזה מקרקעין עם רוכש, כן. ואז אותו מוכר מגלה שהוא נאלץ בעקבות המחירה, ייאלץ לשלם מס שבח הרבה יותר גבוה ממה שהוא העריך. ובגלל הידיעה הזאת שהוא נדרש לשלם עכשיו מס שבח מסוים, הוא מעדיף לבטל את החוזה. אז הוא מעדיף לבטל לא כי מישהו הפר מולו את החוזה. הוא רוצה בעצמו להפר את החוזה בגלל שהוא לא עשה שיעורי בית ולא ידע מה המס שלו. זהו, זה מה שאני אומרת, הוא בעצמו מפר, ואז השאלה היא, אני שואלת אם זה יכולה להיות הפרה יסודית, כי כביכול הוא לא ידע ש... לא, עוד פעם, תעשי הבחנה. פה את מתארת מצב שאני, סליחה על הביטוי, אבל אני אידיוט. אני לא בדקתי טוב, או שעורך הדין שלי יטעה אותי, ואני לא הבנתי שאני צריך לשלם 1,000,000 שקל מס, חשבתי שאני צריך לשלם רק 500,000 שקל מס. אז אני טעיתי בכדאיות העסקה. והאם עכשיו שאני בדיעבד מבין שטעיתי בכדאיות העסקה, האם מותר לי לבטל את החוזה, כן או לא, והתשובה היא לא. אסור לי לבטל את החוזה. רועי? אוקיי. כן. בפינוי בינוי או בתמה שמוסיפים מטראז' מטרים לדירה, יש היטל השבחה? יש היטל השבחה, ומי שמשלם אותו זה היזם, לא הדיירים. אוקיי. בסדר? עסקאות של התחדשות עירונית, ב-99% מהמקרים זה עסקאות נטו. אני נותן ליזם את הדירה,
והוא מחזיר לי חזרה דירה גדולה יותר, עם מעלית, עם מחסן, לא עם מחסן אולי, אבל עם ממ"ד, עם עוד 12 מטרים לפחות, והעסקה בדרך כלל בנויה בצורה כזאת שהדיירים לא מכניסים את היד לכיס. הם נותנים מפתחות, מקבלים מפתחות גדולה יותר. שאלה באותו עניין, אני הבנתי שיותר מ-25 מטר, אז כן משלמים מס. נכון, כי החוק התחדשות עירונית בא ומגדיר מהי התמורה שמותר ליזם לתת לדיירים, ואם הוא נותן להם יותר ממה שהחוק נותן לו, אז אומרים לו אין בעיה, לבריאות, אבל זה כבר חייב במס. אבל כמה המס? זה מאוד מסובך להסביר את זה בכזה, זו לא המסגרת. אבל בהחלט יש מס, יש על זה מע"מ, ויש על זה מס שבח, ויש על זה מס רכישה, יש פה מיסים, כן. בבקשה. מלי, רציתי לשאול משהו? תודה. גם במחירה במקרה של הוספת חדר בפינוי-בינוי וכל זה? כאילו, כן. המס שבח, האם הוא לא תקף במחירה? אני לא מבין את השאלה, תסבירי את הסיטואציה. מה סיפרת מקודם לפני שנייה, מתי אין מס שבח? לפני שנייה זה קרה. כאשר מוסיפים קומה ומרחיבים, אתה מקבל עוד חדר, ואז יש יזם... אני לא אמרתי שאין מס שבח, אמרתי שבהתחדשות עירונית יש היטל השבחה, אבל אמרתי שבהסכם של היזם מול הדיירים, בדרך כלל מי שמשלם את היטל ההשבחה זה היזם, לא הדיירים, אבל יש היטל השבחה. אבל מתי משלמים את זה? אם אתה משלם את זה רק במחירה, לא? היזם שרוצה להוציא היתר, הוא לא יקבל את ההיתר אם הוא לא ישלם את זה. אז ברגע שהוא משלם את זה לעירייה, אז זה נגמר. פעם אחת משלמים, כן? העירייה לא תבוא אלייך בעוד שנתיים ותבקש את אותו היטל השבחה שהיא כבר גבתה עליו כסף. בסדר? עכשיו עוד שאלה באותו עניין, אני יודע שיש דיירים שנמצאים בדירות בקומת כניסה של בניין, ועכשיו הם מקבלים דירת גן, שבעצם התמורה זה תמורה עודפת. יש מיסים על כזה דבר? או הפוך? זה לא בהכרח. לא, מה שאתה מתאר, זה לא בהכרח תמורה עודפת. אם הם נתנו דירה בשטח מסוים, קיבלו אחר, אם הרשות תעלה טענה שבגלל שזה דירת גן, אז אני לא מכיר כזה דבר, לא. לא, גם להפך, כאילו גם אדם שנמצא בקומה רביעית, ויש לו זכויות בגג, והוא מקבל פנטהאוז. אז זה בעצם, זו אותה תמורה, אתה אומר. עוד פעם, אם הפנטהאוז שהוא קיבל, הוא בגודל שהחוק מאפשר, אז אין שום בעיה, שיקבל גם דירה בקומה 500. אבל זה שווה הרבה יותר, אני שואל. נו, ברור שזה שווה הרבה יותר, זה לא המבחן. המבחן הוא כמה מטרים מותר ליזם להוסיף במסגרת הוראות החוק. מה? מצוין, תודה. בבקשה. חברים, עוד שאלות עד פה? כן, האם יש היטל השבחה גם במקרה של בניית מרפסות רק? בגדול כן. שוב, אבל תשים לב, אם התוכנית שמאשרת את בניית המרפסות, אושרה אחרי שאתה קנית את הדירה. כי אם היא הייתה קיימת עוד קודם, אבל לא בנו את המרפסות האלה, אז מי שמכר לך כבר שילם את היטל השבחה על זה. אוקיי? המועד הקובע להיטל השבחה, זה אם אושרה תוכנית אחרי שקניתי את הדירה. לא, נניח יש לי דירה של 10 שנים, ועכשיו אנחנו רוצים לבנות מרפסות. אני צריך לשלם את ההיטל השבחה? הקבלן מקבל רק כסף עבור הבנייה של המרפסות, זה לא לא תמ"א 38 או משהו. קבלן בטח לא ישלם עבורך היטל השבחה. זה קודם כל, בסיטואציה הזאת. עכשיו, אם יש לך היטל השבחה, כן או לא, אז אני בא ואומר עוד פעם, זה תלוי מתי העירייה אישרה את התוכנית. אם זו תוכנית שאושרה לפני שקנית, כבר שולם עליה היטל השבחה בזמנו. והם לא אמורים לבקש עכשיו. אבל זה בטח לא היזם ישלם. היזם ישלם בהתחדשות עירונית, זה לא מה שאתה מתאר כרגע. בסדר? טוב, אני ממשיך הלאה. אני רואה שנושא המס מאוד מעניין ומעסיק אתכם, שזה טוב. אבל בואו רגע נדבר עכשיו קצת הגדרות. דיברתי עכשיו באמת ככה מלמעלה, שבכלל נבין את המסגרת ומי נגד מי. אז קודם כל, חוק מיסוי מקרקעין מגדיר מה זה מקרקעין. קרקע לרבות בתים, בניינים והמחובר חיבור של קבע. זכות במקרקעין, אמרנו, זה בעלות או חכירה ולתקופה שעולה על 25 שנים. בסדר? עכשיו, החוק אומר ככה, מחירה
מה זה מחירה? זה להעניק זכות, להעביר זכות, או לוותר על זכות. מה זה להעניק זכות? נניח מחירה. מה זה להעביר זכות? העברה גם ללא תמורה. סתם דוגמה, אבא רוצה לתת במתנה לבן שלו דירה, זו מחירה. בהגדרה המשפטית מדובר במחירה. רק יש לה פטור ספציפי, שאולי חלקכם מכירים, ממס שבח, זה סעיף 62 לחוק מס שבח, שאומר שהעברה ללא תמורה מיחיד לקרובו, ויש הגדרה בחוק מה זה קרוב, לא כל אחד הוא קרוב, אבל מישהו כן קרוב, אז העברה ללא תמורה לקרוב פטורה ממס שבח. בסדר? אבל זה עסקה במקרקעין, היא חייבת בדיווח. תשימו לב עוד דבר שלא אמרתי, ואני אגיד אותו. חתמתם על חוזה מכר, חייבים לדווח על החוזה הזה לרשות המיסים תוך 30 ימים מהחתימה. לא דיווחתם, ונודע לרשות על העסקה, אתה תקבל קנסות, ריביות והצמדות, ובשלב כלשהו התראה לפני עיכול, ואז עיכול. חייבים לדווח על העסקה תוך 30 ימים, ולשלם את המס תוך 60 ימים מהחתימה. אוקיי? חתמת על זיכרון דברים, המשכת לנהל משא ומתן עוד חצי שנה אחרי הזיכרון דברים, עקרונית, תוך 30 יום מיום החתימה על זיכרון דברים, אתה חייב לדווח על זיכרון הדברים לרשות המיסים ולשלם את המס. כי זיכרון דברים הוא חוזה לכל דבר ועניין, דיברנו על זה בשיעור הקודם. וזו עוד סיבה למה אני ככלל לא ממליץ ולא מאפשר לחתום על זיכרון דברים. בסדר? רועי, אפשר שוב שאלה רק על היטל השבחה? כן. אמרת קודם דוגמה של מישהו שבנה 120 מטר, ועכשיו אישרו לו 150, אז על ה-30 המטר הנוספים הוא צריך לשלם היטל השבחה. אני לא הבנתי איך עושים את החישוב, כי הרי הוא ימכור את הבית באותו מחיר, כי הבית לא גדל. קודם כל, זכות בנייה זה נכס. זה שעכשיו אפשר לבנות עוד 30 מטר שווה כסף. בהכרח הוא ימכור את הבית בשווי יותר גבוה, למרות שהוא לא בנה. כי הקונה שלו יודע שהוא יכול לבנות. זכויות בנייה זה נכס מקרקעי. מה? לפי מה לוקחים את החישוב למס? כאילו, מה... שמאי בא ובודק כמה מטר בנייה בשכונה הזאת שווה בזמן אישור התוכנית. נורא פשוט. הוא מעריך את זה, אוקיי. בסדר? טוב. עוד שאלות עד פה? לא. בוא נמשיך. השאלה בפינוי בינוי, אני צריך לשלם בחתימת חוזה? אם אני קונה מטרים מהיזם? אם אתה משביח את הנכס שלך, משדרג, סליחה, זה הביטוי, מעבר למה שהיזם נותן לכל הדיירים במסגרת החוק, אתה בהחלט תשלם כסף, תשלם גם מס. אז במעמד החתימה בעצם. לא מחכים לבנייה וכל זה. עוד פעם, אתה מדבר על מס או מדבר על שם ליזם? לא, משלם מס. בפינוי בינוי צריך לשים לב שהעסקה היא מותנית. תנאי לכניסת ההסכם לתוקף זה חתימה של רוב דרוש על ידי הדיירים, וחתימת היזם וקבלת היתר. אז מה שעושים בפועל, מדווחים, מוציאים הודעה לרשות המיסים, הודעה על חתימת חוזה ודחיית יום המס, ואומרים לרשות המיסים, בעוד שנתיים שאין לי היתר, אני אעדכן אותך שיש לי היתר, ואז העסקה נכנסת לתוקף, ואז מגיע המועד לתשלום. ככה עושים בדרך כלל בהתחדשות עירונית. אז שיש היתר משלמים. ב-99% מהמקרים, כן. בסדר? יש לי שאלה לגבי קיזוז במס שבח. בעסקת אגב גירושין, משהו כזה שבעצם מעברה, מחירה של זכות של צד אחד לצד השני בעצם, הסכום שעבר, זה משהו שניתן לקזז בו במס שבח, אם מתישהו בעתיד הדירה נמכרת? עוד פעם, אני לא מבין את הסיטואציה. בני הזוג מתגרשים, וההסכם גירושין שלהם קובע שהגבר יעביר לאישה את החצי דירה שיש לו. משולם, אחד מהצדדים רוכש את הזכות של הצד השני, בעצם את החלק של הצד השני. לא בהכרח רוכש, זה מה שאני אומר. במסגרת הסכמי גירושין, הרבה פעמים, זה לא שכסף עובר ידיים, אלא שבאים ואומרים,
האישה תקבל את הדירה הזאת, והגבר את הדירה ההיא, לא, והמחסן... אבל בפועל שכן הוא עבר כסף לטובת החלק של הצד השני. האם אותו כסף, סכום של כסף שעבר, האם זה משהו שיכול להתקזז במס שבח בעתיד? זה לא להתקזז, זה ניכוי מותר. כשאותו אדם ימכור את הנכס, אותו גבר שנניח עכשיו שילם לאישה 1,000,000 שקלים וקנה את החצי שלה, כשהוא ימכור את הדירה בעוד 10 שנים, הוא יבוא ויגיד, היום רכישה של החצי דירה שהיה שלו כל הזמן, הוא בשנת 90 כשהוא קנה, והיום רכישה השני שלו הוא בשנת 2005 כשהוא התגרש, והשווי רכישה של החצי שלו הוא 1,000,000 שקלים, שזה מה שהוא שילם על חצי דירה בשנת 90, והשווי רכישה של החצי דירה השני, זה עוד 1,000,000 שקלים ששולם בזמן אמת, פלוס 500,000 שהוא שילם לאישה כשהוא התגרש ממנה. זה ייכנס פנימה לתוך המכלול של החישוב. לא הבנתי, בעצם זה מפחית את מס השבח? זה יפחית את השבח, אם הוא שילם את זה עבור זכות במקרקעין, התשובה היא כן. אבל זה לא מפחית שקל לשקל, זה חישוב כזה, אבל זה נכנס פנימה, כן. אוקיי, הבנתי עכשיו. בסדר? כן. הלאה, חברים. מה זה מס שבח? מס שבח מקרקעין יוטל על השבח במחירת זכות במקרקעין. מה זה שבח? השבח הוא הסכום שבו עולה שווי המחירה, על יתרת שווי הרכישה. שוב, אני לא רוצה לסבך אתכם, אני אראה לכם רגע איזשהו חישוב שהוא לא מדויק לגמרי, אבל לצורכי הקורס, בשביל להבין מה אני רוצה, אז יהיה לכם יותר קל. תראו, אני אראה לכם רגע. תראו, אדם קנה, אתם רואים את האקסל, נכון? כן. יופי, הוא קנה ב1.1.2000 דירה ב1,500,000. הוא מוכר את הדירה ב1.1.2010 ב2.5 מיליון שקלים. כמה מס הוא ישלם? אז קודם כל צריך להבין מה השבח, מה הרווח, ועל פניו הרווח הוא 2.5 מיליון שקלים, פחות 1.5 שקלים, שזה 1,000,000 שקלים, ואז המס אמור להיות, במקרה שלי, 25% מ1,000,000 שקלים, 250,000 שקל, על פניו. אבל החישוב הוא לא כזה פשוט, הוא יותר מסובך, אבל הוא מפחית לי את המס, ואני אסביר. כשאני אבוא לבדוק כמה מס יהיה בפועל, אני אבדוק כמה 1,500,000 שקל שווים היום. כי קניתי בשנת 2000, אבל היום 1,500,000 בשנת 2010 שווים 1,700,000 שקל. אז כבר הרווח שלי הוא לא 1,000,000 שקל, אלא הוא הפך להיות 800,000 שקל. אז כבר המס שאני אשלם יהיה 25% מ-800,000 שקל, שזה 200,000, במקום 25% מ1,000,000, שזה 250,000. זאת אומרת, כבר חסכתי 50,000 שקל, אוקיי? עוד דבר שחשוב לקחת בחשבון, הוצאות. בין השנים האלו? מה? ההבדל בין 1,500,000 ל1,700,000 זה האינפלציה וזהו? כאילו, איך מגיעים מ1,500,000 ל1,700,000? מחשבון הצמדה למדד, זה מתמטיקה מדויקת לגמרי, בסדר? עכשיו, יש ניכויים שמותר לי לדחוף פנימה ולהקטין את השבח, למשל, אני שילמתי לעורך דין כשקניתי את הדירה, שילמתי לו 10,000 שקל, ואני גם שילמתי למתווך כשקניתי את הדירה, 40,000 שקל, ואני שילמתי מס רכישה כשקניתי את הדירה, 100,000 שקל, גם עכשיו אני נותן דוגמה, אז כבר שווי רכישה שלי הוא 1,700,000, ועוד 10,000 שקל, ועוד 40,000 שקל, ועוד 100,000 שקל. זאת אומרת, אני כבר שילמתי 1,850,000, ואז הרווח שלי הוא 2.5 פחות 1,850,000, שזה 650,000 שקלים, ואז אני אשלם 25% מ-650,000 שקלים, במקום מ1,000,000 שקלים. חסכתי כסף. בסדר? זה ברור לכולם מה שהדגמתי, זה החישוב הכי קל והכי פשוט.
מה קורה במצב שבו אין בעצם את כל האסמכתאות על ההוצאות שהיו? האם השרה יכולה להספיק לזה? בגדול לא, אבל כל מקרה לגופו. זאת אומרת, פעם רשות המיסים הייתה קצת יותר קלה, היום הם באים ואומרים, אתה טוען ששיפצת ב-200,000 שקל, בוא תראה לי קבלות על 200,000 שקל. ואז אתה אומר להם, לא שמרתי. אז אומרים לך, מתי שיפצת? לפני 10 שנים? אחלה. לפני 3 שנים? למה אתה לא שומר קבלות 3 שנים? יכול להיות שעבדת בשחור? העדפת להביא פועל ולשלם לו בשחור? אז אל תעלים מס פעם אחת שאתה עובד בשחור, ואז תבוא עכשיו בפעם השנייה ותגיד שאתה רוצה להזדכות על ההוצאה הזאת. רשות המיסים היום מאוד מאוד מקפידה על זה. זה כמו דרך אגב, בקורונה, מי שזוכר, היו בעלי עסקים שכולם נפגעו לצערנו הרב, והיו בעלי עסקים שלא עבדו בכלל, ובאו ואמרו, נגרם לי נזק, תפצו אותי. ורשות המיסים אמרה, אין בעיה, בוא נבדוק את הדוחות שלך שנה אחורה, נראה מה הרווחת לפני שנה, וזה הפיצוי שאתה תקבל, אחוז מסוים מזה, נכון? ואז באו בעלי עסקים ואמרו, אבל אנחנו לא מדווחים על כל ההכנסות. אנחנו הרווחנו הרבה יותר. אז רשות המיסים אמרה להם, עדיף לכם למשוך את הטענה הזאת, כי אתם תקבלו כנסות וריביות אחורה על זה שהעלמתם מיסים. אז אין מה לעשות, צריך להבין, מי שעובד ישר, יותר קל לו אחר כך, ומי שעובד עקום, בדרך כלל לא יקבל אחר כך איזשהו זיכוי על זה. אני לא עונה את זה דווקא למי ששאל או שאלה את זה, אני אומר באופן כללי, כי רשות המיסים מאוד מאוד הקשיחה עמדות בשנים האחרונות, אבל לפעמים בן אדם אין לו קבלה באמת כי פשוט ילכה לו לאיבוד. זה גם קורה. אז הוא יכול לפנות למי שביצע עבורו את העבודה למשל, ולהגיד לו, אתה עוסק מורשה, אתה מחויב לשמור פנקס קבלות, תוציא את החשבונית בבקשה. ואין סיבה בעולם שהוא לא יקבל. בסדר? אני מקווה שעניתי, אני אפילו לא זוכר מי ששאל, אבל אני מקווה שעניתי, אבל כן, הרשות רוצה אסמכתה, או דרך אגב, יש לי כמה לקוחות מארצות הברית, שמכרו פה דירות, שכשאני סיפרתי להם איך עובדים פה במדינת ישראל, הם כמעט נפלו מהכיסא. אמרו לי, לא הבנתי, אז כל דבר שאני טוען, אני צריך להראות אסמכתה? אמרתי לו, ברור, מה זאת אומרת? הוא אומר לי, אצלנו זה לא עובד ככה, אני מגיש הצהרה, ואני אומר מה היו ההוצאות שלי. והרשות בדרך כלל מקבלת את ההצהרה שלי כמו שהיא, אבל אם הרשות עושה לי ביקורת ומגלה ששיקרתי, אז אני יכול לקבל כנסות מאוד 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 גבוהים, ולפעמים אפילו לשבת בכלא. אז אנשים לא מתעסקים עם הדברים האלה. אז זו גם דרך לעשות את זה. בישראל הדברים עובדים קצת אחרת מהמון מקומות בעולם. בסדר? אני לא שמתי לב מי שאל, אני מקווה שעניתי למי ששאל. כן, תודה. בבקשה. אני חוזר רגע למצגת שלי. חברים, מס רכישה. במחירת זכות במקרקעין יהיה הרוכש הקונה חייב במס רכישה. מס רכישה יהיה בשיעור מסוים משווי המחירה, או לפי מה שיקבע שר האוצר וכו'. שורה תחתונה, שוב, מטעמי ייעול התהליך וחיסכון בזמן, אז אני אלך לתכלס. אדם קונה דירה, אם זו דירה יחידה שלו, יש לו פטור ממס עד גובה מסוים, תכף אני אראה לכם כמה, ואחרי גובה מסוים יש לו 3.5% ואז 5% וכן הלאה וכן הלאה. יש מחשבון שעושה את זה, לא צריך לזכור. אבל אם הבן אדם קונה דירה וזו לא דירתו היחידה, זה דירה שנייה, דירה שלישית, דירה חמישית, הוא משלם 8% מהשקל הראשון. מדובר בפער אסטרונומי. אדם שקונה דירה ב2 מיליון שקלים וזו דירתו היחידה, לא יידרש כמעט בכלל לשלם מס. אותה דירה יקנה אותה בן אדם של דירתו השנייה או השלישית, לשלם 160,000 שקל מס. זה המון כסף. בסדר? כלומר, אם אני קונה להשקעה דירה, אז הדירה הראשונה עדיף לקנות יקר, ואת האחרות לקנות במחיר הכי נמוך, שנשלם מינימום מס. מה שאתה אמרת עכשיו נקרא תכנון מס, והוא תכנון מס חוקי ולגיטימי לחלוטין, כן, בהחלט כן. חבר'ה, אני אראה לכם רגע... יש את
השותפים, את אלה שקונים ביחד דירות, יש איזה... כן, שליש, כן, ואז לא צריכים לשלם מיסוי. זה לא מדויק. בוא נגיד ככה, לעניין מס רכישה, מי שיש לו פחות משליש מדירה, לא רואים את זה כדירה, ולכן אם אני קניתי דירה עם עוד 2 שותפים, כל אחד קנה שליש, בפעם הבאה שאני אקנה דירה, היא עדיין תהיה דירתי היחידה, כי יש לי רק שליש בדירה אחרת. אבל אם יש לי כבר דירה שלמה, ועכשיו אני קונה שליש דירה ביחד עם שותפים, אני כן אשלם על השליש שלי מס רכישה לפי דירה שנייה. זה דבר אחד שצריך לשים אליו לב. דבר שני, אם אני אקנה עם 3 שותפים שלי או עם 2 שותפים שלי דירה, אחזיק בה כמה שנים ואמכור אותה, ואז עוד פעם אני אקנה דירה עם שותפים ואחזיק בה כמה שנים ואמכור אותה, יגיע איזשהו שלב, ואין פה כלל אצבע, אחרי פעמיים, אחרי 3, אחרי 5, כל מקרה נבחן לגופו. אבל יגיע איזשהו שלב שרשות המיסים תגיד לי, תעצור, אתה כבר לא קונה ומוכר דירות כמו בן אדם פרטי, יש לך פה עסק. אוקיי, יש פה עסקה בעלת אופי מסחרי, ואז אני כבר ממסה אותך לא במסגרת חוק מיסוי מקרקעין, שזה החוק שאנחנו רואים כרגע, אלא אני ממסה אותך במסגרת מס הכנסה. אתה כמו קבלן לצורך העניין. אז גם צריך לשים לב לכל לא קומבינות, זה מותר, אנשים עושים את זה וזה בסדר גמור, אבל צריך לשים לב שאחרי פעם, פעמיים, 3, 5, יש סיכון שרשות המיסים תגיד לך, אדוני, תעצור. בסדר? יש עוד דרך לברוח עם מפלט מס. מלקוח שלי. הם התגרשו באופן פיקטיבי, וכל אחד קונה דירה כאילו על שמו. אבל שמעת מה עכשיו אמרת? באופן פיקטיבי. כן. אז אם בן אדם אין לו בעיה לשקר רשות המיסים, והוא מוכן לקחת לעצמו את הסיכון שיתפסו אותו על כל המשתמע, אז בסדר גמור, הוא גם יכול להיות באותה מידה איך לשדוד בנק, בסדר? יצליח לברוח, יעשה מיליונים, לא יצליח לברוח, יישב בכלא, זה בסדר גמור. בוא אני אגיד לך משהו באופן כללי, לפעמים פונים אליי לקוחות, בכל מיני שאלות כאלה, קומבינות אני קורא לזה. אני אעשה ככה, אני אעשה ככה, ואני בדברים האלה נורא נורא זהיר. אני באופי שלי נורא פחדן, בטח בענייני עבודה, מעדיף לא לקחת סיכונים. והרבה פעמים לקוחות אומרים לי, מה אתה כזה כבד, תזרום, תזרום, תזרום. ואני הרבה פעמים בא ואומר להם, תקשיבו, אתם מספרים לי סיפורים על ההוא שעשה וההוא שעשה, ונכון, הרבה אנשים עוברים על החוק ויוצאים בלי עונש, זאת האמת. אבל זה לא אומר שאני כעורך דין ניתן לזה יד, ולא כי אני עובד במס הכנסה, כי לא בא לי לאבד את הרישיון שלי בגלל שאתה רוצה לחסוך 100,000 שקל. אז אם אליי יבוא איזה זוג ויגיד, אני פיקטיבית, התגרשתי, ועכשיו אני רוצה לקנות דירה אחת על שמי ואחת על שם הגרושה שלי, ולעשות הסכם ממון ולחסוך ככה כסף, אני אגיד לו, אחלה, שיהיה לך בהצלחה, אבל לא אצלי. אבל יש הרבה עורכי דין, לא הרבה, אבל יש עורכי דין, שהם פחות זהירים, או שהם מוכנים לתת יד לדבר הזה. בסדר, זכותם, אני לא יכול להגיד לאף אחד איך לעבוד, אבל אני זהיר. בסדר? שאלה, אם הביאו לי מס של 150,000 נניח, כמו שאמרתם, אני יכול לפרוס את זה לתשלומים? אפשר לבקש, לא תמיד הרשות מאפשרת. וכמה הם פורסים בדרך כלל, אם הם מאפשרים? לפעמים ל2, 3, 4 תשלומים, לפעמים ל6 ולפעמים ל0, כאילו תשלום אחד. הם לא חייבים להסכים. טוב. בסדר? תודה. בבקשה. חברים, עוד שאלות עד פה? יש לי עוד שאלה, סליחה על הריבוי שאלות. כן. יש לי איזה מישהו שבעצם עשה לי עבודה של 10,000 שקל. עכשיו, העברתי לו חצי, הוא אומר לי, אם אני אביא לך קבלה, אביא לך קבלה. עכשיו, רואים את זה העברה מהחשבון שלי. רשות המס כאילו תכיר לי באיזה בהמשך? כאילו הוא אומר לי עכשיו אין לי קבלות ודוחה אותי. אני לא יודע לענות לך פרטני, אבל אני לא מכיר את זה שמישהו עושה לך עבודה ולא מביא לך קבלה, אני לא מבין את זה. כאילו דוחה אותך, אומר לך, כן, עוד מעט ועוד מעט. מה זה דוחה אותי? הוא מחויב על פי חוק להוציא לך חשבונית מס קבלה, הוא לא הוציא, אתה יכול להתלונן. אתה יודע, בתחום של השיפוצים, אתה יודע איך זה עובד, מה נעשה? בסדר, אז פעם הבאה תעבוד עם שיפוצניק שלא עובד ככה, אני מניח שהוא גם עשה לך מחיר על סמך זה שזה... לא, מראש הוא אמר לי, אני אביא לך קבלה. טוב, אז הוא... אז אני לא יודע איך אנשים ישנים בלילה, מה אני אגיד לך? אני לא יודע, כאילו עוסק מורשה בישראל, שאומר לבן אדם, אני לא מוציא לך קבלה, אני לא יודע, כאילו... לא יודע. אין לי תשובה.
בסדר? בבקשה. אני רוצה להראות לכם רגע את הסימולטור של רשות המיסים, ככה רק בשביל שנסבר את האוזן. תראו, אם רושמים בגוגל, סימולטור מס רכישה. האפשרות הראשונה שעולה זה הסימולטור של רשות המיסים. אתם רואים? מיסים gov.il. ניכנס לזה. נו, למה לא נכנס? רגע. הוא חושב. יכול להיות שהם עושים שדרוג מערכות בשעה הזאת וזה לא יעבוד, אבל בואי ננסה, נחכה עוד כמה שניות, כי זה אחלה מחשבון שנורא קל ונוח להבין בו, אבל רגע. לא. יכול להיות, זה מבלבל אותו, כי הוא נבלה כרטיס החכם, אבל לא צריך כרטיס חכם. יפה. הגענו למסך הזה, חברים. הכי פשוט בעולם, תאריך עסקה של היום. סוג נכס, אם זה דירה יחידה, אני כותב דירת מגורים יחידה. ואם זו דירה שנייה ומעלה, דירת מגורים. אבל בואו נלך על דירה יחידה. סוג חישוב רגיל. תראו, יש פה נכה, עיוור, הולך